רבה, וקובי, פתח את המיקרופון שלך ודבר. המיקרופון שלי פתוח, אני רק מעלה, אני עושה share screen. טוב, עד שיהיה share screen אני אתחיל לדבר. אז קודם כל ערב טוב לכולם. אני חושב שלבקש לספר על מלחמת יום כיפורים, זה תמיד עדיין לחלק מהאנשים בעולם של טראומות. אני ניסיתי פה במצגת היום לתת לכם יותר תהליך, את התהליך האנושי של ללכת, לצאת ממצב שאתה אזרח פרטי, לעבור התמרה למישהו לוחם. ההתמרה הזאת, אני תהיתי לא מעט עליה לעצמי, אמרתי, מה זה השינוי הנוראי הזה שצריך לעבור? ובגדול, מה שמצאתי לעצמי כתשובה הוא לבוא ולהגיד ש... בעולם שאנחנו חיים בו היום, כל אחד מאיתנו, אנחנו די מרוכזים בעצמנו. בצבא זה קיר מאוד חד, אתה חוצה אותו, אתה עובד בצוות, אתה חושב בצוות, אתה מקבל החלטות שמשפיעות על צוות, אתה לא פועל לבד. אם אתה פועל לבד זה נגמר בדרך כלל לא טוב. וזה פער מאוד מאוד גדול, ואת הטרנספורמציה הזאת בתקופה של גיוס בצו 8, תחשבו לעצמכם שאדם קם בבוקר, הוא עושה מה שהוא עושה, עולם אחר לגמרי, ממוקד בעצמו, ובתוך שעות הוא הופך למישהו לוחם. זו טרנספורמציה קשה, בלי ספק. אני מנסה, במצגת שלי, אני מנסה להציג את העולם שאני עברתי דרכו, ולחלוק איתכם את החוויות בנושא. ניסיתי להקטין למינימום את הקרבות בתוך המצגת הזאת. אוקיי? טוב, אני מתחיל בזה שאני אדבר על חזית הצפון בפתיחת המלחמה. למה אני רוצה לדבר עליה? כי אני לא יודע באיזה מידה אתם מבינים באיזה יחסי כוחות נוראים צה"ל התחיל את המלחמה הזו. אבל תבינו שהסורים תקפו עם שלוש אוגדות, שלוש דיוויזיות, בו זמנית, ואנחנו לצה"ל ברמת הגולן היה 180 טנקים. דיוויזיה זה בערך בין 250 ל-350 טנקים. זאת אומרת, יחסי כוחות מוקצנים לגמרי, שבאמת בשלב ראשון הביאו לכמעט הכרעה של המלחמה הזאת. הם תקפו כאשר השאירו בסך הכל 2.5 דיוויזיות להגן על המשטר. לסורים יש כוח עד היום שנקרא כוח רפאת אסד. רפאת אסד זה היה האח של הנשיא. והכוח הזה תפקידו היה לשמור על השלטון ועל היחידות. זאת אומרת, היה להם מעבר לכוחות שהם שיאבדו לתקיפה הראשונה, עוד שתי דיוויזיות בעצם שהיו דיוויזיות עתודה. ביחסי כוחות הנוראים האלה, הסדיר נסע על, בכל הנטל, שתכף נדבר עליו, למשך יום בערך, עד שהתחילו להגיע יחידות מילואים. וגם לזה ניכנס ונתאר, בסדר? טוב, אני מדבר על יחידת מחמת, מרגמה כבדה מתנייעת, זאת מרגמה שממוקמת על שלדה של שרמן, אז זה נראה, אם אני צריך הייתי לתת לכם קנה מידה של גודל, זה בין 4-5 מטר גובה, הטנק הזה, וזה הטנק שאנחנו היינו ביחידה שלו. היחידה הייתה יחידה של 12 כלים כאלה, בפועל כשניכנס לימחים הסתבר שכל מה שהיה היה רק 6, ובעצם בתחילת המלחמה היינו עם חצי גדוד. חצי גדוד אחר לא היה, הוא היה מפוזר בסדנאות בכל הארץ ובבסיס אימונים בנגב. טוב, אני עוצר לרגע ואני אדבר קצת עליי בתקופה הזאת. אז אני ביום שישי בערב, יוצא מבית הכנסת הגדול באחוזה, במרכז הכרמל, ומתחיל לרדת בהליכה את דרך הים. כשאנחנו יורדים בדרך הים, עוברת מסעית צבאית. זה יום שישי בערב, יום כיפור כבר יום כיפור, ואני זוכר את עצמי, אומר לפינה, אם הבחור הזה יתפס, הוא יהיה מסכן. ואני לא מבין, אני לא ידעתי, לא היה לי שום תחושה, לא הייתי מודע שאנחנו הולכים למלחמה. ביום שבת ב-10 בבוקר, 9-10, לא יודע בדיוק את השעה, קצינת הקישור מתקשרת אליי,
ואומרת, תבוא למרכז הגיוס שהיה באורנים. ואני מתחיל להתווכח איתה. למה אני מתווכח איתה? כי אני יושב ולומד לבחינה ביום ראשון בטכניון. ואני מתווכח ומתווכח ומסביר לה את כל הסיבות למה לא. ואז ברגע מסוים היא כנראה הבינה שאני לא מאופס בכלל, והיא אמרה לי, שמע, זה מלחמה. אז עצרתי, ומפה באה לה, התחלתי קצת להתנהג כאילו זה מלחמה, כי לא האמנתי למה שאמרו לי, אבל נסענו או הלכנו לאורנים, ששם היה מרכז הגיוס האזורי שלנו, ושם אני מצטוות עם אמנון שילוני, שהיה מנפה הסיירת של האגד הארטילרי שאליו הייתי שייך, ואנחנו נוסעים ביחד באיזה חיפושית אנטיקה של אמנון לימח. הימח שלנו היה בפילון, פילון כי אנחנו היינו עתודה או יחידת מילואים שהייתה אמורה הכי מהר להגיע לרמה. אנחנו מגיעים לימח שלנו, שהימח שלנו אמרתי בפילון, מאומה ומבולקה. זה, אתם לא מתארים לעצמכם מה המצב שהיה שם, אבל מעבר לכל, היה לנו רק חצי כלים, והמצב ברמה היה בחירה. תכף נדבר על מה היה הסטטוס ברמה בתהליך הזה. והיה צריך להכריע, כי מצד אחד דרשו או ביקשו שכל יחידה שמסוגלת להילחם תעלה לרמה, כי הסדיר קרס לגמרי. זה מצד אחד. מצד שני אתה בא ואומר, רגע, יש לי רק חצי גדוד, יש לי חצי כמות הכוח, אני גם מסכן את החיילים הרבה יותר, וגם יש בעיה לעמוד במשימות. בסופו של דבר התקבלה החלטה, ואמרנו, אנחנו יוצאים עם חצי גדוד, ואז התחלקנו בפיקוד, מישהו לקח את חצי גדוד הראשון, אני הייתי עם החצי גדוד הראשון שעלה לרמה, עמי דוברת לקח עם טים בימח לאסוף את כל השיירים שנגמרו, ומשם עלינו לרמה. לפני זה אני אזכיר, כיוון שהעולם הזה קטן, אז אני אזכיר לכם קשת, דוד מלכו, שהוא דיבר, דיבר על זה שהמקלעים שלו היו מקלעים לא טובים. למה הם לא היו טובים? כי הם היו מקלעי שריון. למה שריון שונה מכל דבר אחר? כי נקודות החיבור והפוזישנרס הם שונים. המקלעים שהיו אצל דוד, שהוא לא אהב אותם, המאגים, אצלנו לא היו מקלעים, כי הם היו אצל דוד, דומר. המומה הייתה כוללת. אוקיי, הכוח הזה מתחיל לנסוע, ואנחנו, אני אזכיר לכם, מי שלא יודע, זה ראש פינה, פחות או יותר הימח. אנחנו יורדים לכיוון ורד הגליל, ומשם גולשים לכיוון קורזים ולגשר אריק. עכשיו, גשר אריק, דרך אגב, לא היה אז גשר אריק, זה היה גשר בלי, גשר מתחתי כזה, שעוברים דרכו, וזה המסלול שבו אנחנו מתחילים לרדת. עכשיו, אני אחזור חזרה לאמנון שילוני ולאליי, אנחנו חוזרים ליום שבת, אנחנו בשעה 2, אבל כנראה על השעון ב-2, מתחילים לרדת מפוריה לטבריה, כדי להגיע לפילון. אנחנו יורדים, וב-2 כל הרמה מתכסה אשן אפור נוראי, שהלך וממשיך לגדול כל הזמן. וזה היה הרגע שבו כל מי שהיו לו ספקות, אם זה מלחמה או לא מלחמה, הספקות נעלמו. היה ברור שאנחנו במלחמה ורצים למעלה. אז אני מתנתק פה וחוזר לכוח, הכוח יורד כרגע לכיוון הרמה, מחפש כל דרך הכי מהירה לעבור, אנחנו מגיעים עד גשר העריק, אומרים לנו תעברו מהר, מפוצצים את הגשר. עכשיו, בדיעבד זה נורא קל להיות חכם, אבל אני יכול להגיד לכם שעברנו מעל הגשר ואמרו לנו שמפוצצים אותו, אמרנו בסדר, מפוצצים את הגשר, זה נשמע לנו כל כך לא הגיוני הדבר הזה, שאמרנו, אמרו, בדיעבד מסתבר שעל הרבה מאוד מהקצינים, הדבר הזה לקח קצת זמן להיבלע ולהיקלט, ובעצם להגיע למצב שבו יבינו את המשמעות של הדבר, את חוצה ואין לך איך לחזור באופן עקרוני. אוקיי, אנחנו יורדים, עוברים את גשר אריק ומתחילים לטפס לרמה, אני אשתמש באתרים שאתם מכירים, אז אנחנו, העמדה הראשונה שלנו הייתה באזור חושניה, אבל לפני זה, קצת בטיפוס אל, הייתי אומר, בנחל יהודיה, היה
בעצם הנגיעה הראשונה בקרב שלנו, אוקיי? שם התמקמנו, ושם הסתבר, בלי שהיינו מוכנים לזה בכלל, כי אף אחד במודיעין של צהל לא ידע על זה, שאנחנו נכנסנו למצב שבו אנחנו בקרב עם, לפי דעתי, מחלקה או פלוגה של טנקים סורים, שאנחנו לא ידענו לזהות אותם, לא ידענו שהם שם, הם היו גם מערבית אלינו וגם דרומית אלינו. עכשיו, הטנקים האלה היו מאוד קרובים כבר לכנרת. הקו הזה הוכרע כי הגיע כוח טנקים שלנו, והגיע גדוד 39 של גולני, שעם הטולרים שלו תקף אותם, והקומבינציה של השניים הביא אותם להחליט לברוח משם, וככה אנחנו יצאנו מהצורך להגיע להכרעה בקרב שריון בשריון, שבו הכלי הזה לא יצא טוב. זה היה התהליך, ואנחנו מתחילים להיכנס לקרב שבו כמות הכוחות של צהל הולכת וגדלה ונאגרת ומוכנסת ללחימה. בעצם היו בתחילת המלחמה ברמת הגולן, העובדה שפקדה על כל רמת הגולן הייתה 36, העובדה סדירה שרפול היה מפקד העובדה, והרמה חולקה לשניים, צפון ודרום, אז העובדה של דן לנר הייתה גם היא בגזרה הדרומית. בדיעבד, ופה אני עוזב את הסיפור שלי לרגע ועובר לסיפור אחר, בדיעבד הסתבר שהיה ויכוח מאוד קשה בפיקוד בין חופי ובין מוסה פלד. חופי דרש ממוסה פלד לפרוס לאורך הירדן להגנה, עוד פעם, מוסה פלד הוא אחד משלושת מפקדי האוגדות שלנו, כן? מוסה פלד, דן לנר ורפול, זה שלוש מפקדי האוגדות שלנו. התעורר ויכוח מאוד קשה בין אלוף הפיקוד, חופי, ובין מוסה. חופי רצה, נתן פקודה למוסה לפרוס לאורך הירדן, מוסה אמר לו, זה 80 קילומטר חזית דרך אגב, מוסה אמר לו אין סיכוי שזה יעבוד כי הכוחות שלנו קטנים מדי, תן לי לצאת להתקפת נגד, מדרום לצפון, לאורך הממד הצר של הכוח הסורי. אני לא אעלה אתכם בסיפור, אני רק אגיד שהסיפור הוכרע כשברלב הגיע לפיקוד כנציגו של דאדו, ובעצם קיבל את ההחלטה, או קיבל את ההמלטה של מוסה, אימץ אותה. מוסה סיפר לימים שהוא קרא למוסה ולחופי ואמר, חופי, הרמטכ"ל קיבל את המלצתך ואתם יוצאים להתקפת נגד. ובזה הקרב נגמר, וזה התהליך. עכשיו, התהליך הזה הוא מדהים. למה הוא מדהים? העובדה של מוסה שקיבלה פקודה להצטרף לרמת הגולן, זה עובדת העתודה המטכלית היחידה שיש למדינת ישראל. אין עוד יחידות עתודה כאלה. זאת אומרת שמישהו מקבל החלטה כזאת לשעבד את העתודה לגזרה מסוימת, מקבל הכרעה סופר קריטית למדינת ישראל. ומי שקיבל את ההחלטה הזאת זה רפול. רפול כנגד כל היועצים שהיו בבור, קיבל את ההחלטה, ולערכתי בפעולה הזאת הוא די קבע את גורל המלחמה בצפון. עכשיו, מי שהשלים את זה, זה מי שביצע את ההחלטה הזאת, שזה מוסה, אבל בעיקרון דאדו לפי דעתי זכאי להרבה מאוד, רגע, מה שעה? משה, אתה תיתן לי התראה? טוב, אני ממשיך. מישהו שומע? שומעים? בסדר. שומעים. שומעים, אמרת בטעות רפול. היה כזה שקט שאמרתי, who knows. אמרת רפול במקום דן, זה חשוב. אוקיי. אנחנו ממשיכים בתהליך. עם אישור ההתקפה, הכוח נע מפיקוד מרכז, כי שם הייתה עתודה המטכלית. מפיקוד מרכז על שרשראות עובדות. עכשיו, לא יודע מי מכם שריונר או קשור לשריונר או תותחן, אבל הכלים האלה הם כלים ישנים עם המון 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 תקלות, הכלים המתנאים מכבדים על שרשרת, ולהניע אותם על שרשרת זה בעיה גדולה, אבל לא היו מובילים, אז הניע אותם על שרשרת. עכשיו, הכלים האלה נעים מאזור פיקוד מרכז עכשיו לדרום הכנרת, בעצם מתדלקים בתחנת הדלק בדרום הכנרת,
בצמח, וממשיכים בלחימה די ברצף. זאת אומרת, זה קרב עובדתי, קרב עובדתי, זה עובדה, זה סדר גודל של 10,000 איש. Okay? שתי עובדות, 20,000 איש וכדומה. עכשיו, למה אני אומר את זה? כי תחשבו לעצמכם שכוח מסדר גודל של עובדה נע, מתדלק, ממשיך בתכנון ובהכנת כל הכוחות, ונכנס להתקפה בשמיני לחודש ביום שני בבוקר. בבוקר, כי אני זוכר עדיין בקשר את הבעיה, כי השמש זרחה והאירה את כל הטלסקופים בדיוק לתוך ה... בקיצור, סנגרה את כל הלוחמים מבחינתנו. זה היה בשמונה בבוקר כזה. אוקיי? אני אעצור לרגע אחד, אם למי שיש שאלה מאוד קריטית, תגידו. תמשיך. אוקיי, אני ממשיך. עכשיו, לא, מפה, אוקיי, למה אני מציג את המפה הזאת? אז תסתכלו מה יש. המפה הזאת בעצם עוסקת בחזית הצפון בין השמיני לעשירי, נכון? עכשיו, אתם רואים בה שבעצם, תסתכלו על החיצים הכחולים שבאים משמאל לימין, אוקיי? זה התקפות של צה"ל, זה התקפת הנגד של צה"ל, שבסופה, צה"ל מתיישר על הקו הסגול, כלומר חזר לאפס. עם כל התקיפה הזאת שהגיעה עם כמות עצומה של טנקים, חזרה עוד פעם לזכור, כמעט 1,000 טנקים סורים ו-150 טנקים ישראלים. בקרב שריון בשריון, שאני חושב שהוא אחד הגדולים, אם לא הגדול ביותר שהיה עד, עד אז, ובתכנון, במה שנקרא נוהל קרב, סופר מזורז, שהכניס את כל העובדה הזאת לתקיפה, והתקיפה הזאת בעצם פיקדו עליה כהתקפה עובדתית. גם זה למיטב הכרתי את ההיסטוריה הצבאית לא קיים, קרב עובדתי. זה היה קרב עובדתי, שבסופו של דבר אמרנו, צה"ל מתייצב על הקו הסגול. עכשיו תראו איזה שטח הסורים כבשו. הכתום זה השטח שהסורים כבשו. עכשיו, הם כבשו את השטח הזה ונעצרו. למה הם נעצרו? כי זה הדוקטרינה הסובייטית. בסוף היום, אתה תוקף לאורך כל הגזרה, 80 קילומטר, ובמקום שאתה מזהה הצלחה, אתה מזרים את כל הכוחות שלך, ואת כל העתודות שלך, מוגדלים. הם הגיעו למצב הזה בדרום הרמה, הם פרצו לתוך רמת הגולן, כל השטח הכתום נכבש, והם המתינו, הם נעצרו. זה המזל שלנו, כי זה נתן מספיק זמן להביא יחידות מילואים נוספות, ובעצם לנצל את ההתקפה של מוסה שהגיעה מדרום לצפון, ואתם רואים את המשמעות של זה במפה הזאת. זה המימד הצר של הגזרה. זאת אומרת, בכל נקודה ונקודה, למרות שיחס הכוחות היה 10-3 נגיד, בין צה"ל לסורים, לטובת הסורים, בנקודה הזאת שבה נלחמו, היה שוויון או אפילו יתרון לכוח של מוסה. ככה הוא תקף. אוקיי. אתם זוכרים שהמלחמה התחילה בשישי לאוקטובר? אנחנו עכשיו במצגת שלי, כן? אנחנו ב-11-12, שזה יום ההפקעה. אז בעצם אני צריך, למדתי לאורך הימים האחרונים שדיברתי עם אנשים, שכל מיני מונחים שאני משתמש בכלל לא מוכרים, אז אני אגיד כמה מילים על זה. כשצה"ל תוקף התקפה, מישהו תוקף את צה"ל, שלב הראשון, אפשר, יש לה עיתים שיגידו החלה וכדומה, עזבו. שלב הראשון הוא לנסות להגיע להתקפת נגד הכי מהירה ולהחזיר את המצב לקדמותו. ואחר כך להגיע לשלב הבא שבו אתה מנסה להשמיד ולחדור לעומק. אנחנו, התכנון היה להגיע למצב שבו מחזירים את המצב לקדמותו בשמיני, תשיעי, ובעשירי 11 יוצאים להתקפת נגד. ומגיעים ממנה לתוך הפקעה. ההפקעה עצמה היא ב-11. הפקעה זה תהליך קשה ומסובך, שיש בו המון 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 פרטים טכניים, איזה כוח נע אחרי מה, באיזה מסגרת, באיזה טורים, באיזה דברים, אבל זה מקום סופר מסוכן ללוחמים, כי יש שם ריכוז עצום של אש משני הצדדים ושל כוחות, וזה לא פשוט.
עכשיו אני חוזר לרגע לחיל התותחנים, בכדי לתת לכם טיפה רקע, אבל הוא קצר ורק להבין אותו. חיל התותחנים היה בנוי עד לפני 20 שנה, במצב שבו בעצם הקצונה הבכירה של הגדוד, המגד ועוד שני מ"פים, היו בדרך כלל בגדוד שקיבל סיוע, כמו גולני, כמו צנחנים, כמו שריון וכדומה. המגד לא היה בגדוד. לפני כ-20 שנה המצב הזה השתנה, כי הבינו שלשאיר יחידה לוחמת בלי מגד זה טעות, והיום כבר אין כזה דבר, יש שני מסלולים מקבילים בחיל התותחנים, מסלול של סיוע לקוחות ומסלול של יחידות לוחמות. שניהם קיימים. אנחנו נכנסנו במלחמת יום כיפור, עדיין היה גדוד ללא מגד. אנחנו נכנסנו למלחמה ביום ראשון, ובעצם מתחילת הלחימה, הסמגד שלנו לא תפקד. וביום ההפקעה באו אליי הקצינים של הגדוד ואמרו, זה נשמע קצת מטורף, אבל ביקשו שאני אקח פיקוד על הגדוד. להגיד לכם שאני זוכר בדיוק את האירוע ואיך הפרטים ומה קרה, אני לא יכול להגיד, אבל בעיקרו של דבר הסכמתי לקבל את הפיקוד, ומפה והלאה, ולמשך 9 החודשים הבאים, אני כבר הייתי מגד בגדוד. אז בגלל זה יכול להיות שתראו פתאום מקרה שבו אני מוזכר ככה, וזה שניהם אפשריים. אוקיי, אז אנחנו מבצעים את ההפקעה, ומפה אני אעבור מהר על סדרת תמונות שמטרתה לנסות ולהעביר לכם איך זה נראה הדבר הזה. אז פה אתם רואים צוות עם מחמת, עם מרדימה כבדה מתנייה, שנמצא בכפר סורי שנקרא ג'אבה. אתם רואים, זה הכל קירות, בוץ, הבתים, מקום ממש מסכן המקום הזה. אני מקווה שיהיה לנו זמן ונגיע לעוד סיפור על המקום. אני אתקדם, רגע, תני לראות את הזמן, 21, 23, שאנחנו... קצת, עוד קצת. אוקיי. הדבר המהותי, בסוף התהליך של התקפת הנגד, כל הכוחות חזרו לנקודת הפתיחה להוציא אזור אחד, והוא החרמון. בחרמון המשיך להתנהל קרב לאורך תקופה ארוכה. אודי יספר על התקיפה או על הקרב שבו השתקפו הצנחנים. אם תהיינה עוד שאלות, נוכל לדבר עליהן. אבל באופן עקרוני, מה שהתפתח כרגע ברמת הגולן, אז, סליחה, ברמת הגולן, זה מצב שבו עוד ועוד כוחות עיראקים, ירדנים, סורים, מרוקאים, כל היחידות האלה התחילו להגיע לאזור והכניסו עוד כוחות לוחמים, הקשו מאוד על צה"ל, וזה לקח תקופה משמעותית להגיע למצב שבו גם בעצם השמדנו את כל הכוחות הסורים ואחרים בגזרה שלנו. קחו למשל בקרב שבו הכוחות של חטיבת פפר מלחמה נגד העיראקים, השמידו בקרב הזה 60 טנקים סורים. זאת אומרת, עיראקים, סליחה. זאת אומרת, אתם רואים את סדרי הגודל של הכוחות, תכף נחזור ונדבר עליהם. טוב, חלק מההוויה הקשה שהייתה שם, גמרנו את הקרבות, הגענו לתקופה של הפסקת אש, הפסקת אש עם הסורים, זמנית, היא כמה פעמים מופרה, אבל בסופו של דבר הגענו למצב של פחות או יותר יציב. אתם יכולים לראות, החורף היה חורף סופר קשה. עוד קצת, אתם רואים את החרמון, רגע. זה אם מישהו רוצה לדעת בדיוק את החלקים של גולני, אז אפשר, אבל עזבו. עכשיו, ב-24 לאוקטובר, זאת אומרת, שבועיים וחצי אחרי שהתחיל, בעצם הגענו להפסקת אש, כשהכוחות שלנו
במרחק של 40 קילומטר מדמשק. עכשיו, למה 40 קילומטר מדמשק חשוב? כי לצהל היה כלי ארטילרי, תותח שנקרא 175 מילימטר, שזה היה הטווח שלו. זאת אומרת, אפשר היה להגיע בלי רקטות ובלי תקיפה של מטוסים, במצב שבו יורים על דמשק. עשו את זה בכדי לשדר להם שאנחנו מתכוונים להכריע את המלחמה הזאת, אבל השתמשו בזה בצורה מוגבלת, כי זה נשק סטטיסטי ואתה יכול בעיר צפופה לגרום לנזקים מאוד קשים. אמרתי לכם שהיו בדיעבד, אני לא יודע אם אמרתי, אבל בדיעבד, אף פעם אודי ואני לא ישבנו אחד ליד השני והשווינו איזה מסלול עברנו, אבל דווקא בשבועיים האחרונים פה, כשכוננו והכרנו חומר להצגה או לבריפינג הזה, הסתבר שאנחנו לא מעט עבדנו בשלב מול אותן מטרות, כל אחד במסגרות שלו, זה די מוזר, אבל העולם קטן. טוב, אני רוצה להסתכל כרגע על סוף הקרבות, כפי שהם יראו. אז אתם יכולים לראות, כמובן שהם סורים בתוך המובלעת, האזור מהירדן ומזרח הנקרא עכשיו מובלעת, בתוכו יושבת אוגדה 146, זו האוגדה של מוסא פלד. כל יתר האוגדות, 36 ו-210, דן לנר ורפול, הם בעצם בצפון לגמרי, בקרב על הצפון, בית ג'אן, וכמובן מוצב החרמון, וככה הסתיימה המלחמה. זה דוגמה לאיך נראה ירי בלילה, ירי של מרגמה כבדה. למזלנו, הבואק הזה הוא סופר קצר, כי אחרת היו מתבייתים עליו מהר מאוד, אבל זה מראה לכם את עוצמת התאורה, אתם רואים בצד שמאל את הדופן של עוד טומט, של עוד מחמט. ולשכנע אתכם שהחורף היה קשה, אז אתם רואים לפניכם תמונות מהחורף הסיבירי שלתוכם נכנסנו, זה היה תנאים קשים למדי. אני יכול לספר לכם, איזה בוקר מגיע אליי רפול, מפקד האוגדה לסיור, והוא בא עם קמבט שהולך לרושם הערות. ואנחנו עוברים עם רפול ומראים לו את הבעיות שאנחנו מתמודדים איתם, בהצהרות והמשקל יתר והלחץ הגבוה מדי, ולכן השרמנים קשה להם בדשק, בשלג, והם שוטעים וכדומה. אז הוא אומר לקמבט שלו, תכתוב עדיפות ראשונה. אז אני מסתובב עם חיוך גדול וממשיך ללכת אותו, אז ניגש אליי הקמבץ והוא אומר, אתה עשירי שאמר לו את זה הבוקר. אז הבנתי שמשם משורתי לא תצא. טוב, אתם רואים תחילת הפשרת השלגים, אתם רואים את האגמים שבתוכם הכלים מסתובבים ושוקעים, והמאבק מתחיל להיות מאבק להחזיק את המערכת כמערכת מתפקדת, מה שהיא בדרך כלל לא, אוקיי? זהו. אוקיי, עכשיו משה, אני צריך כזרתך לעשות את הקסם, לנסות להציג את הוידאו. אתה במיוט, משה. אני. משה, אתה במיוט. כן, כן, קובי. כן. אתה רוצה להציג את הוידאו, או שאתה רוצה להמשיך את החמש דקות לדבר, לגמור את ההצגת, ובסוף, אם יהיה זמן, נציג את הסרטון? אפשר לעכשיו לצאת לשאלות ולשאול בסוף. הסרטון, אפשר להציג את הסרטון. אתה סרטון, אפשר להציג בסוף. אז בוא, קח את העוד חמש דקות, יש לך עוד כמה שקפים, תציג אותם. לא, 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 לא. צמצמתי את השקפים בצורה דרמטית. אוקיי, אז אהוד, אהוד. תן לי שייר סקרין. אין לך סקרין? יש, יש, יש. רגע, צריך לפתוח את ה... הנה זה. זה מסתירים. טוב, תגיד לי אם אתה מוכן לכולם, אני מוכן, אני מוכן. כן, תעשה פליי. שנייה, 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 משה, שנייה. מה שאני רוצה להגיד לאנשים כמבור, תראו, מה שחשבתי בהתחלה, כשהכנתי את המצגת, אמרתי, אני רוצה גם להעביר את הרוח של חיילים ולוחמים בגדוד, שעשו עבודה יוצאת מהכלל, כן? אין כרגע אף אחד פה שהיה איתי, אבל אנשים שם, זה הגדוד יוצא מהכלל. בעיקרו של דבר, אמרתי, אני רוצה להביא אנשים שישדרו את רוח התקופה, כלוחמים, כחיילים. מי שפה מדבר,
מי שפה מדבר זה יורם טל, הרופא של הגדוד, שהיה מנהל ילדים בבני ציון במשך הרבה שנים. אולי חלק מכם מכירים אותו. אוקיי, גו. לי, אהוד. יש לי איזה בעיה קטנת ערב שנייה. טוב, אז בינתיים אם מישהו רוצה לשאול שאלה. הייתה אוטומטיקלי, זהו, אני חושב שיהיה בסדר עכשיו. אהוד, נשאיר לך לסדר את זה. הנה, בסדר, סידרתי, סידרתי. טוב, יורם טל. קודם כל, לגבי הבעיה של דוד קסלר, אם הוציא או לא, אז... רגע, תעצור את זה רגע, נעלה את הבולים. כולם זה בסדר. פתאום מביאים לי חבר, שתקוע לו כאן, והיה תקוע. רסיס באורך של איזה 20 סנטימטר, כמו סכין, בדיוק באמצע החזה, ו... רגע, משה, אהוד, אפשר לעלות ווליום? אהוד, תעלה טיפה ווליום. עוד לעלות? וואו. כן. חכו שנייה. זה היה נורא חזק מבחינתי, בסדר, אני אעלה. אוקיי, בוא ננסה. רגע, רגע, רגע. זה המקסימום, אחרי זה להיה. נדבר. חבר שמסביר, אמרו לי את הפגינות. ואז בבין שואל אותי, דוקטור, אני אחיה? אני אומר, לא שומעים. שאול שלא תיתן לי לעבוד, יכול להיות. ואז נהיה בשקל. היום יש להם דברה, שאיך אתה רוצה את האקמוני? יש לך בבית לבוא אחר כך. אז זאת אחת היומות. והדבר שמאוד בלעתי כל המלחמה הזאת, זה שלא היו מוכנים בכלל מהאימונים למה שמהבחינה והצד שלנו הרפואי עשינו. כי אנחנו תמיד למדנו שאנחנו פורסים 300 מסך להגדור את האגד ומביא לנו פצועים. ומהיום הראשון שתחילו הפצועים, למדנו מהר מאוד שבכל הגדור המשוגל הזה היו שני סיקסים, החירוש ואת האגד. ומהר מאוד למדנו שכשיש פצוע, אנחנו שומעים בקשר, בואו כתבו פצוע בסוללה 2, תוך דקה, כמו המסעית המתונקת הזאת, היא טסה לסוליה ואנחנו מטפלים במקום. ואני חושב שזה היה נכון, כי היו לנו 13 או 14 פצועים, וחוץ מנגאוקה, זכרונו לברכה, שנפגע ומרד מיד, וגם זה לא היה בגדוד, הוא נתקע בתהליך שנשאר מאחורני, כולם יצאו טוב. והבחור הזה היה לו קרע בעורק שמורלי, העורק הגדול של הרגל, וזה היה פצועים עוד הרבה. אבל כיוון שלמדנו מהר מאוד שאנחנו צריכים להגיע לפצועים ולא פצועים אלינו, אז יכולנו לעצור את זה מיד. ושמחתנו, חוץ מנגל בזכרון לברכה, כולם יצאו טוב. אז אנחנו היינו מאוד מבסוטים מהתוצאות האלה, כי הדברים שמסביבנו זה גם עניין של מזל, יש דברים שיש לנו רופא לא יעזור, יש לנו צוות דקת לא יעזור. יש לנו מגיע להחמיד עם הרשת, אז שיהיה נשמע לצוי. זה למלחמה, אנחנו נראה אם אתה צודק, וצריכים לעשות השוואה, ואי אפשר ככה בתיאוריה. עכשיו, אני לא רק בסיפור המטורף ביותר שהיה לנו בג'אבה, שבהפצצת מרגמות נוראית, פתאום באה איזה מישהי בצורחת בערבית, שאיזו ילדה נפגעה, ואז קובי אומר לי, דוקטור, בוא. וקובי ואני ואילן שיושב כאן, החובש הקטעים החובשים שלנו, ודוד מוטמן, רצו יחד, וזה מטורף לגמרי, כי בפצצה אחת כל הסמג"ד, הרופא, הקנה, וקצין החובשים כולנו יכולנו ללכת במכה אחת, איך שלא יהיה, היינו כל כך, לדעתי, אזרחים בנשמה, שאומרים לנו, ילד נפגע, אנחנו רצים. ובאמת הילדה שהרגש שלה התרסקה, וחילצנו אותה, סגרנו את הדימור וחילצנו אותה, וחזרנו, וזה הסיפור הכי משונה שהיה לי במלחמה.
והמשפט האחרון שאני רוצה להגיד, זה שמהרגע שקובי קיבל את העיכוב, אני הרגשתי ביטחון עצום. ואני חושב שהוא ניהל את המלחמה כזה קור רוח, היה סמג"ד, סמג"ד מאולתר, והניהול של כל המלחמה הזאת, אני חושב שהיה לו תפקיד עצום בזה שכולנו יושבים כאן. היה לו את זה לא טוב, שלוש, שלוש, ארבע. דוקטור מאיר אורטל, קודם כל לגבי הבעיה של דוד קסלר, אם היה רסיס, אם הוציא או לא, אז אני זוכר את זה טוב מאוד, כי זה הפצועה הקרבי הראשון שאני קיבלתי. ופתאום מביאים לי חבר, שקבוע לו כאן, זה היה פצוע. רסיס באורך של איזה 20 סנטימטר. רגע, אהוד, תסגור, אהוד, תסגור את הסרט. אהוד, רציתי עוד פעם. אני עשיתי סטופ שר. לא סטופ שר, אבל הסרט רץ ושומעים לך אודיו. הבנתי. תודה. קובי? בסדר, אני מבחינתי מוכן לעצור. אוקיי. יש למישהו שאלות לקובי? משה, יש כמה תוספות. אני הייתי בגדוד שנסע על שרשראות ממחנה אופר. אני, תודה, תוספות אני מבקש אחרי המצגות, דבר אחר כך. זה תוספת ישירה לזה, פשוט. בבקשה, בבקשה. לא, ישירה, ישירה. אני הייתי על הגדוד שנסע על שרשראות ממחנה אופר לצמח. עכשיו, הגענו כבר בערב, ואז נכנסנו שם למשטרה, והאווירה שהייתה שם זה אווירה של סוף העולם, כי התחילו להגיע הודעות שהמח"ט של 188 נהרג, הסמח"ט נהרג, קצין האג"ם נהרג, ואז חיכינו כל הלילה למטה, לאורך שדרת העצים, על הכביש מהאון לעין גב, ועלינו בבוקר, ואז באמת, זה היה חטיבה של יוסי פלד והגדוד ציור, אני הייתי בגדוד ציור. ועלו, ואז למעשה כבשו את תל סאקי, את הג'וחדר, את 116, ותל פארס. דבר נוסף, קובי הזכיר שם את הסיפור של הצנחנים באום בוטנה, אז היה להם שם ברוך די גדול, שהם כבשו אמנם את אום בוטנה, אבל חטפו אחר כך התקפת נגד סורית, שלמעשה הם נשארו נואשים שם, ואז שלחו את הגדוד שלנו לחלץ אותם. ואז שלחו אותנו לתל אלמל, תל מסחרה, כנראה שהיינו אחד ליד השני, קובי. ואחר כך לתל אנטר, שנחשב למעשה למקום הכי גרוע שהיה ברמת הגולן. רפי, רפי, אם, כן. אם זה מעניין אותך, את כל הפרטים, זה הרבה יותר, זאת אומרת, הקרב הזה שם היה קשור לאי ביצוע של פקודה מהפיקוד, ובעצם שאמר, תגשו ורק אתם, אתה יודע, תוודאו שאין כוחות סורים, זה נפתח לקרב שעשה נזקים, פגע בהרבה אנשים, אופליין, אני לא חושב שכולם מעוניינים בזה, יש שם הרבה מאוד אינפורמציה. לא, אני יודע, אני יודע, כי הזיקו אותנו בצ'יק פתאום לחלץ אותם. כן. ואת כל הסיפורים של תל סאקי וכל הצנחנים והגופות שהיו שם, זה היה מראה לא נעים כשעלינו למעלה. לא, כן. בתל סאקי יש את הסיפור הידוע של אלה שהתחברו בחדר. אז מי שהוציא אותם וחילץ אותם, זה היה ממם אחד מהגדוד שלנו, בחור מנווה שנן, למד שנה מתחתיי בבית ספר, שהגיע לשם ראשון, היה ממם, ושאל, יש כאן שריונרים? ואז יצאו חמישה מתוך הבונקר עם ידיים למעלה. אוקיי. בחור על ה-188 סיפר את הסיפור שלך. נכון, היינו את זה בסיור שעשינו עם אבירם ברקאי לפני כמה שנים. בדיוק. אבל הבחור הזה לא היה, קוראים לו חיליק ויינשטיין. לא. אתה כתב את ההיסטוריה. שמענו את הסיפור. אבירם ברקאי כתב את זה, אבל הבחור שעשה את זה, זה אחד בשם חיליק ויינשטיין. כן. רפי, באיזה חיל היית? סיור של שריון.
ודרך אגב, מי שצריך לתת לו את כל הקרדיט שם, לא נעים לי להגיד, קובי, אבל זה פחות מוסה פלד, זה יותר יוסי פלד. מה היה מספר החטיבה של יוסי? 205. 205. אוקיי. אם אני לא טועה לחטיבה הזאת, היינו מסופחים. זאת שתקפה מדרום, נכון? ממש מדרום, על הרוקד. לא, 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 לא מדרום. כן, כן, על הקו גבול. על הרוקד תקפה. היא באה ממערב, לא, היא באה ממערב ותקפה את חוש שנייה. אבל חבל על הזמן. טוב, לא, לא נתווכח על ההיסטוריה הצבאית. אודי, תפוס פיקוד. תפתח מיקרופון. רגע, אתה שומע אותי? כן, עכשיו אני שומע אותך. כבר בשורה טובה אם שומעים אותי. כולנו פתוחים. מוישה, תסגור את כולם. אני אסגור את כולם עכשיו. לא. אודי, פתח את עצמך. אודי, פתח את המיקרופון. פתחתי, בסדר, אבל אני כעת עם שר סקין. עדיין לא. לא, ודאי שלא. עכשיו כן, נכון? נכון, דבר. עכשיו כן, אבל, נגיע. אתה לא בסייד הראשון, זהו. עכשיו אני כן. אוקיי, בסדר. אז שוב, שלום לכל החבר'ה. אני אנסה להעביר את החוויות שלי מהמלחמה דרך כמה אפיזודות ואירועים שעד היום, 47 שנה אחרי, עדיין גורמים לי או להתרגז או לשמוח, איך שלא יהיה, שמו, אפילו עליי, רושם רב. אנחנו בעצם התגייסנו, קיבלנו את הצו ביום שבת בלילה, ביום ראשון, בשביעי לחודש, התגייסנו ברמלה, קיבלנו ציוד אישי, עלינו לקריאת שמונה, זיוודנו את הזחלמים, ופה שוב, מלקוב, היום אתה מגעק הרבה פעמים בטח, אני אזכיר אותך עוד פעם, מלקוב סיפר לנו על הזיווד החסר, אז אוקיי, מלקוב, אם לא ידעת, זה גם היה בצפון, אפשר לקחת את הצילומים שלך ולשים אצלי, זה היה אותו דבר. אז אני לא ארחיב, רק אציין שלכל הפלוגה היה מכשיר קשר אחד, ממקוף 25-1, ובעצם את כל הקרבות הראשונים, עד שהתחיל להגיע ציוד השלמה, נאלצנו לעשות בקריאות, בצעקות מזחל לזחל, או בהתמצאות עם דגלונים, אבל זה כאמור היה חסר, ולא פעם ולא פעמיים היינו צריכים לבזבז שעות עד שמצאנו חלקים של הפלוגה שהמשיכו ימינה במקום לנסוע ישר וכך הלאה. למזלנו זה לא נגמר בהרוגים. אודי, איזה יחידה זה היה? היחידה, אני חלש במספרים, החטיבה זה, לא, הגדוד הוא 471, בקיצור, בחטיבה של חיים נדל. אהוד, זה היה חטיבה 80. 80, אני גם חשב. חטיבה 80. 80, בסדר, אוקיי. אתה הולך אחורה. בסדר, אבל זה, נשתמש במספרים הישנים, חטיבה 80, חיים נדל המגד, שני גדודים בצפון, גדוד שלנו חזי, שלח, האבא של, חבר כנסת אופר שלח, אני אגיד עוד מילה או שניים אחרי זה בהמשך עליו, והגדוד השני, אליש השלם. הגדוד השלישי ירד לסיני והיה בסיני כל המלחמה. אנחנו עלינו לרמה בעצם בתשיעי לחודש רק, וזה אחרי שכחלק מהבלגן ששרר באותו זמן, וההוראות הסותרות והפקודות שבוצעו, ודרך אגב זה המשיך לאורך כמעט כל המלחמה, אולי אפילו אפשר להגיד כל המלחמה, לשמחתנו בעוצמה פוחתת, הספקנו להצטוות ולהיכנס לנועל קרב, לשתי משימות קרב רציניות, אחת זה על ארדוב, בציר ארדוב,
וכמובן משימות שבוטלו. בסופו של דבר, עלינו על, רק שנייה, אני רוצה פה להזיז, כן, עלינו בתשיעי לחודש לרמה, בתוך הפגזה הקשה ביותר, שנועלה על ידי הקטק הסורי, שישב כבר לצערנו בחרמון הישראלי, וטיווח במדויק מאוד את הצומת, צומת מסעדה, בכל הזדמנות עברה שיירה של כוחותינו, אז גם אנחנו זכינו לעניין, המזל שיחק לטובתנו, ורק שני חבר'ה נפצעו מהעניין הזה. בעצם התמקמנו באותו יום לאורך ציר הנפט, די באזור של מסעדה, ובעצם מה שעשינו באותו לילה, זה לימים נקרא ליל החרגולים, חרגולים זה הכינוי למסוקים, הייתה ידיעה שמסוקים עם קומנדו סורי אמורים להגיע, ואנחנו כל הלילה בילינו במערב, בסופו של דבר אלינו הם לא הגיעו, ולכן בסופו של דבר לא נכנסנו למלחמה איתם. בעשירי לעשירי, כמו שקובי ציין, התחילה התקפת הנגד, ואנחנו צוותנו, התפקיד שלנו היה תיאור של קונטרה, בדרך לשם, וזה השקף, אתם רואים את השקף, זכינו במתח קטיושות הראשון, אבל אחריו עוד היו לא מעט מתחים מהסוג הזה, אבל שוב, מאחר ומלקוב תיאר את החוויה המפוקפקת להיות תחת מתח קטיושות, אני לא ארחיב, וערוץ קדימה. וכאן אני בא לחוויה הראשונה והאיומה, לא יודע, האיומה מכל, אבל כן, בין האיומות מכל שחווינו במלחמה הזו, חוויה שגרמה, אני חושב שהייתה הנחלת כל כוחות הקרקע. אני לא זוכר ממי שמעתי את הסיפור, קובי נדמה לי, אתה הזכרת שהיו בפיקוד הגבוה, היו מפקדים שנתנו הוראה, ביקשו אחורה, תודה, לא צריך את הסיוע האווירי, רק כדי להימנע מהמראות האלה של הפגיעה של המטוסים שלנו מטילי הקרקע אוויר, כאשר באותו אזור, אחרי מתח הקטיושות, כשהיינו מתחת לתל אביטל, ראינו נכנסת רביעייה של מטוסים, ואתה רואה את הטילים מתחילים לרוץ אליהם, את האשן, ומתוך רביעייה רק אחד חוזר. אודי, נכון אמרת, אני מקור המידע. מה? גם אצלי הייתה בדיוק אותה תופעה. כן. פגיעה מאוד קשה במורל של החיילים. היחידים, וזה קשה, קשה לתאר את המצב הזה. מתי הזכיר את זה מהצד שלו, מהצד של הטייס. אני יכול לספר על זה כחוויה באמת, שנקווה לא לחזור לחוויות מהסוג הזה. למזלנו הרב, עוד באותו יום זכינו לחוויה מתקנת נקרא לה, כאשר מיגים ירדו עלינו בין אביטל לבנטל, שני הטילים, ומיראז'ים ירדו עליהם והתפתח קרב אווירי, שאין לי תמונות ממנו, אבל זה המחזה מרהיב עין, כשהם בגובה מעליך, אני לא יודע, 200 מטר או משהו, עובר המיג ועל הזנב שלו המיראז', ובסופו של דבר שני מיגים הופלו, אז אפשר לומר שבמשהו קצת קיבלנו חוויה קצת מתקנת. מכל מקום, היינו כאמור באותה, בהתקפת הנגד, השתתפנו בתיאור קונטרה, וכאן אני שוב, כאן אנחנו בבעתי קונטרה,
אבל כאן אני רוצה שוב לשתף אתכם בחוויה, מצטער, לא אמרתי מראש, אבל אני לא הבטחתי לתת חוויות, רק חוויות גבורה וחוויות נעימות, חוויה לא טובה. כאשר כבשנו את המשטרת, זאת אומרת, תיארנו, כבשנו מחדש את משטרת קונטרה, התעכבנו לכמה דקות שם, וראינו את כל החדרים שהחיילים שלנו השאירו כשעזבו בחיפזון רב, לא להגיד במנוסה, עם פרוץ המלחמה, וכל הציוד היה, מילים היו תלויים, וכמובן הסמיכות, והציוד האישי, טרנזיסטורים ומה אתה לא רוצה, הכל היה בחדרים, ואנחנו המשכנו, כמובן, קדימה. אחרי יומיים חזרנו אחורה לצורך התארגנות לפעולה אחרת, שאזכיר אותה תכף, ועברנו שוב דרך המשטרה, ושוב, אני כבר לא זוכר למה נעצרנו. רבותיי, המשטרה נראתה כמו אחרי פשיטת הרבה. לא היה בה כלום. פירור. הכוחות, מה שנקרא, הכוחות האחוריים, או איך זה נקרא? כוחות ההספקה והדלק והכל שהגיעו אחרינו, פשוט בזזו את החבר'ה שלנו. סורי שאני מספר סיפור כזה, אבל זו חוויה שעד היום, שאני נזכר בה, עובר בי תחושה, קשה לתאר אותה. אולי זה התיאור של ישראל הראשונה והשנייה, אני לא יודע. מכל מקום, נמשיך. ב-11, כפי שסיפר קובי, קובי בכלל, אתה עשית לי יופי של רקע של באמת תמונת המערכה הכוללת, וזה מקצר לי הרבה דברים. התחילה ההבקעה בחלק הצפוני, אם אתם זוכרים, קובי דיבר שבעצם ההבקעה התחילה בשמיני כבר, לא קובי? או בתשיעי? ההבקעה, התקפת הנגד, רגע, לא התקפת הנגד בשמיני, הפקעה ב-11. לא, יותר מוקדם. בשקף שלך יותר מוקדם, אבל לא חשוב. אם אני טועה, אז סליחה. לא חשוב. אנחנו נכנסנו להפקעה, הצטרפנו להפקעה בציר אמריקה. ציר אמריקה זה הציר מקונטרה לדמשק. לא כולו, בהמשכו הוא הופך להיות ציר יאיר, אבל זה הקטע הראשון מקונטרה. עד חן ארנבה ואחריך ומזרחה מחן ארנבה, ובקטע הזה אנחנו צוותנו בעצם כהגנה על הכוח של אורי אור, שהוא בעצם כוח חטיבת השריון שלו שימשה כוח החלוץ בהפקעה של ציר אמריקה, ואנחנו בעצם היינו העיניים שלו. העבודה הייתה בעיקר בלילה, וכאשר, כפי ש... לא יודע אם זה כבר הוזכר, לשריון לא היה אמצעי ראיית לילה. נכון. ואז הם בעצם היו כמו סומה בערובה בלילה. ברגע שהתחיל החושך, הם לא יכלו לזוז, ויותר מכל, הם פחדו פחד מוות, ובצדק, מכוחות ציידי הטנקים. אנחנו קראנו לאותו לילה ליל הבזוקות, אבל בעצם היינו צריכים לקרוא לזה ליל RPG, כי החבר'ה האלה הסתובבו בעיקר עם RPG, גם עם טילים יותר, קרקע יותר גדולים, וכל אותו לילה ניהלנו מלחמה בכוחות האלה, ולצערי נהרג לנו חבר טוב באותו לילה, נפצעו כמה חבר'ה, אבל... בכוח של אורי אור לא היו נפגעים, לא הצליחו לפגוע בשריון, וזכינו לתהילת עולם אצל הכוח שלו. רק כקוריוז, למחרת בבוקר התחילו להגיע מסעיות עם ציוד, והגיע מסעית עם מזרונים, ואורי אור נתן הנחיה את המזרונים הראשונים לתת לנו. הוא גם מספר, מי שקרא לאורי אור יש ספר, כולם היו אחי? לא, אם זה מולי פה. איך זה נקרא? כולם היו אחי, אני חושב. לא, אלה האחים שלי. אלה האחים שלי.
והוא מתאר את אותו לילה, כולל את הפגישה שלו עם, עם סליחה, עם הכוח שלנו. בהמשך, בעצם בין ה-12, אמרתי, אני רוצה לדלג מאפיזודות או אירועים לאורך אותה תקופה, בעצם מ-12 ועד ה-15 לחודש, אנחנו ניהלנו קרבות בעיקר לתיאור מאחזים וכפרים לאורך ציר אמריקה, בעיקר באזור של מדרום ומצפון לחאן ארנבה, אנחנו לקחנו את ג'אבה, זה מדרום ומצפון, הגענו עד לחלס, אבל השמות של לרובכם לא אומר דבר. פה מספר שקפים שנעבור עליהם מהר, פה מיגים תקפו אותנו על הציר, שני חבר'ה חטפו רסיסים, אבל רסיסים באזור הישבן, שום דבר שמנע להם מלריב או להפסיק לעבוד ולהילחם. אז היה לנו מזל רב שם. פה, באחת מההפגזות, כדי להקטין את הסיכון על הזחל, אנחנו קפצנו מהזחל ותפסנו בצדדים, אבל נהג הזחל לקח את זה והתחבא בין שני זחלים פגועים מיום הקודם, מההפקעה. פה, אולי אני אתעכב לשנייה, כי שוב, חוויה אישית, פה חטף, בעצם יש פה חוויה כפולה. קובי, אני חושב שאת זה חטפנו בגללכם. בדרך כלל, כשכוחות קרקע חוטפים הפגזה ארטילרית, זה בגלל שיש, שהם נמצאים מרצונם או לא מרצונם בקרבת קנים כקני ארטילריה של כוחות. ואז נכנסים למלחמה, לקרב בין שני הצדדים. ופה חטפנו הפגזה נוראית. ובמהלך השנים שיצא לי לשרת, יצא לי לא, להשתתף בלא מעט אירועים קרביים, זה היום שבו פחדתי את הפחד הכי גדול. הזכיר מלקוב, או אהוד, בהרצאה הקודמת, שכשאתה שומע את השריקה של הפגז, בעצם אתה כבר יודע שזה בכלל לא יפגע. הנושא של מהירות האור ומהירות הכל, אתה יודע שזה לא יפגע, אבל זה לא עוזר. זה לא עוזר. אתה שומע את השריקה והפחד. רק להגיד שבשעה וחצי בערך, גמרתי שלושה וחצי שעתיים, שלוש קופסאות סיגריות. אז עוד ישנתי. זה היה באמת פחד נוראי. למזלנו, שוב, המזל שיחק הרבה, למרות שפה ושעה, לאורך המלחמה נהרגו לנו כמה חברים. ברוב המקרים יצאנו במזל. פה לאחר קרב עם היינו חלק קטן בתוך הקרב הזה, אבל השתתפנו באופן פעיל, חטיבת שריון עיראקי, פה אנחנו נחים, לאחר באזור חאן ארנבה, וכאן אני עובר לאירוע הבא. ב-16 בערך הורידו אותנו לנועל קרב, להתכונן לכיבוש תל קודנה. אני מספר את הסיפור הזה מכיוון שזה היה עוד סיפור הזוי, ותשמעו ותראו תכף למה, שהביע את חוסר המודיעין במלחמה הזו, ומתוך כך את ההחלטות הרבות שחלק גדול מהם השתנה תוך כדי ביצוע, לפני ביצוע. הזכרתי כבר את היומיים הראשונים בקריית שמונה, או יום וחצי, עם המשימות שבוטלו. כאן ירדנו להתכונן לקאלה, להתכונן לכיבוש תל קודנה, מוצב עם כוח פלוגתי או גדודי, אני כבר לא זוכר, אבל מוצב מאורגן היטב. ועשינו עד כדי כך, זה היה חשוב,
עשינו תרגיל על מודל ב-17 באלטל בנטל, וב-18 אתם רואים פה את שי לין, הממפי, נותן לנו את הנועל קרב לפקודה, את הפקודה, ויצאנו. יצאנו כמובן עם חשיכה, ענינו עם הזחלמים, באיזשהו שלב ירדנו מהם והתחלנו הליכה ברגל, הגענו לגדר הראשונה של המוצב, אני הייתי עם הכוח, עם המאג שלי, הייתי עם הכוח של שי בחלוץ, וחתכו את הגדר, ונכנסנו לשדה מוקשים, הלכנו לאט לאט, צעד אחרי צעד, כשהראשונים עם דוקרנים מפלסים ובודקים שאין מוקשים, והגענו עד למה שנקרא פעתי היעד, לגדר השנייה בסוף שדה המוקשים, וכששי חותך את הגדר של של המוצב, הגדר השנייה, הקשר נותן לו מכה על הכתף ואומר, לוחש לו, וכל זה עשינו, לא גילו אותנו, בשקט, נותן לו את המכשיר ואומר, מחפשים אותך. שי מחליף מילה ואומר לנו, חבר'ה, בזהירות רבה, אחורה. הוא לא, מה אחורה? ההתקפה בוטלה. עד היום אנחנו לא יודעים בדיוק למה היא בוטלה. הסיפור היה שהמודיעין גילה תוך כדי הכניסה שלנו לשדה המוקשים כבר, שחטיבה ירדנית, סליחה, שכוח ירדני, אני לא יודע באיזה גודל, כוח ירדני ישב בתל קוטנה, והפיקוד החליט שהוא לא רוצה להסתבך עם הירדנים. וחזרנו. אז זו הייתה חוויה מרטיטה, למרות שבסופו של דבר, ואולי טוב שלא הגענו עד כדי הקרב עצמו. וכאן אני מגיע אל חוויית, מבחינתנו היהלום, כי עד אז היינו, ואני מתכוון לקרב כיבוש החרמון הסורי, משה, תן לי התראה אם אני מתקרב לזמן, מכל מקום. כן, עד אז היינו מצוותים, ובאופן זה, המלחמה הייתה מלחמה של השריון, וכשחיל האוויר הצליח להשתקם ולהתחיל לעבוד, אז כמובן גם חיל האוויר, אבל בעיקר השריון. ואנחנו עזרנו איפה שיכולנו, פה בתיאור, פה בהגנה, כפי שסיברתי על הכוח של אורי אור, אבל היינו כל הזמן פקודים. פה זה היה הקרב שלנו. שלנו, בהובלה שלנו, כמובן בסיוע גורמים אחרים, ותכף אגיע לזה, קובי, פה אתה תקבל ממני צלש, והרבה הרבה תודות. אז זהו, אז פה אנחנו רואים, ב-21 לחודש מתקרב הפסקת האש, כבר שומעים על דיונים ועניינים, והחרמון עדיין לא בידינו, וברור לגמרי שבלי החרמון לא עושים הפסקת אש, ואנחנו במקביל לגולני, גולני מתארגן לכיבוש החרמון הישראלי, אנחנו מגיעים בבוקר באוטובוסים למחניים, 21 לחודש, לקראת פקודת קרב על כיבוש החרמון, פה רואים את חזי, מגיע לפקודה, פה אנחנו במחניים לפני העלייה למסוק, ומשה, לא עשיתי את ההצעה שעשית, אז אני לא אעשה כעת, אבל מי שרואה, אתם רואים את הקרסר שלי? אז זה עבדכם הנאמן, השלישי מימין בתמונה, ואני מראה את התמונה פשוט כדי להראות, אני סוחב עליי מאג, רואים שרשרת כדורים של מאג תלויה, זה 250 כדור, זה כבד, ועל הגב לא רואים קופסת מאג נוספת, וחדי העין שביניכם יוכלו לראות תת מקלע אוזי, האוזי תלוי לי על הצוואר, למידה שניתקל, זאת אומרת שיתקל בקרב מגע, קרב פנים מול פנים. עכשיו, אם הייתי יודע את מה שידעתי כשעשיתי טיול לאנפורנה, שבגובה 2100, 2200, 2300,
קשה מאוד ללכת, גם בלי המסעות האלה, אני לא בטוח שהייתי מוכן לקחת את זה על עצמי, אבל אולי טוב שלא ידעתי, בכל מקרה החזקתי מעמד. אז זה ברמה האישית. כעת קצת לצורת העלייה. עלינו בחמישה מסוקים לחרמון, בשלב מאוחר שישית הצטוות והצטרף, חמישה יסורים והשישי אחרי זה, כאשר אני לא יודע כמה יעפים הם עשו, הרבה, בוודאי מעל עשרה, לקח בשתיים התחילה העלייה, הנחיתה, ועד חמש וחצי הגיעו הכוחות. אנחנו היינו ביעף השני, ופה עוד סיפור אישי, אחי באותה תקופה היה טייס מסוק, ואני עולה למטוס ביעף השני, למסוק, ואני מתקרב לי לטייס, ואני אומר לו, אתה מכיר את בן ארי? אז הוא אומר, מי אריק? הוא אומר, להסתכל ימינה, דרך החלון, כבר היינו באוויר. ואני רואה את מסוק לידינו, הוא אומר, אתה רואה? הוא שם. זה כמובן הייתה מבחינתי התרגשות רבה, וביקשתי שימסור דרדש, ואני חושב שזה היה הדש הראשון שאופה קיבלה ממני, ותזכרו, זה כבר אחרי שבועיים כן. של מלחמה. אז זה היה דרישת שלום, ועכשיו נחזור לחלק הרציני יותר, חוויית הטיסה. חוויית הטיסה הייתה מיוחדת, המסוקים טסו דרך, בגובה נמוך מאוד, דרך ערוצי עבדיות, עד לרכס, ושבו רכס הנחיתה, וכאשר בעצם, אנחנו חשבנו שהם עשו את זה בגלל הארטילריה, בכל אותו זמן, ברגע שהסורים גילו את הניסיון, והבינו שיש ניסיון לנחות על החרמון הסורי, הם הפעילו ארטילריה כבדה ביותר על הרכס, ותרב התייחס לזה, ועוד דבר שלא ידענו, אולי טוב שלא ידענו, עד שנחתנו, ואחרי זה ראינו את זה תוך כדי הזמן שהיינו על הרכס וחיכינו לגמר ההנחתה, כאמור שלוש שעות כמעט חיכינו, מיגים רבים של הסורים, ניסו להוריד את ההליקופטר. אתם יודעים כולכם את התוצאה הסופית, שום הליקופטר לא נפל. מיראז'ים שלנו, כמובן, נכנסו לקרב. לא ראינו את הקרבות תוך כדי הטיסה, אבל זה היה ממש מן המסוק. המיג מנסה להגיע לוואדי ולרדת על המסוק, על המסוק או על שני המסוקים, הם טסו בזוגות, והמיראז' מלמעלה יושב על המיג על הזנב. הסוף היה שבקרב הזה שבעה מיגים נפלו, אף מטוס שלנו לא נפל בקרב על ההנחתה, נקרא לזה, או על הגנת ההנחתה. כאן אנחנו רואים על הרכס, אמרתי, אני אגיד עוד מילה, חלק מהתכנון, בעצם אני אדבר על התכנון של הקרב. הקרב על החרמון, למזלנו הרב, תוכנן על ידי מפקדת החטיבה, שבראש החטיבה עמד לימים אלוף חיים נדל, חיים נדל כאמור, ושני המגדים, אחד היה חזי שלח, כמו שאמרתי, איש חכם, נבון, ומאוד רגוע, ומאוד, איך אומרים, סוף מעשה במחשבה תחילה, והמגד השני, איש קרבות ידוע, קצת יותר נמרץ, קצת נקרא לזה שואל מלחמות, נו, אלישה שלם מרמת יוחנן, הבן של המשורר מתתיהו שלם. והתכנון שלהם של הקרב היה תכנון מאוד מדוקדק, מאוד, זה התחיל בשיטה, כן? הנחיתה, בחירת מקום הנחיתה,
הרכס הצר הזה, שזה היה ברור להם שברגע שיגלו ארטילריה סורית תרד עלינו. ארטילריה היה לה סיכוי קטן לפגוע בנו ישירות. הפצצות נפלו או קדימה, או משמאל, זאת אומרת, או מימין, כן? פצצה שנפלה קרוב, נפלה בתוך הוואדי מצד שמאל, בתמונה, אני מדבר על התמונה השמאלית, כן? ופצצות שעברו אותן, אז עברו והלכו באמת למרחק גדול. בפועל באמת נפצעו שני חבר'ה בלבד, בכוח של כ-600 ומשהו חיילים. נפצעו נפצעו שני חבר'ה בלבד מרסיסים בהפגזה הזאת. אז זה הדבר אחד. הדבר השני, ופה קובי נכנס לתמונה, השיטה הייתה, והנחיה, ההוראות שלנו היו להתקדם לאט לאט, לא לרוץ. אני תכף אראה את שטח הנחיתה, את המפה ואת התנועה, אבל לנוע לאט, ומה שנקרא בעקבות הארטילריה. ואנחנו קיבלנו שם, מרגע שאנחנו התחלנו לנחות, סיוע של הארטילריה, והבנתי קובי שאתה פיקדת שם על הכוח שנתן לנו את הסיוע הזה, סיוע הארטילריה פשוט מדהים. קודם כל הם ריקחו את המוצבים שאותם לקחנו ותכף נראה אותם, ודבר שני, הם כל הזמן התקדמו איתנו. כל הזמן כשאנחנו ננו, הכוח הראשון הלך כשלפניו, אני לא יודע, מחק 100, 200 מטר, כבר יש פגזים שלנו. זה כמובן עזר מאוד להקטין את מספר הנפגעים. פה אנחנו מתחילים בתנועה ליד, אתם יכולים לראות מצד שמאל תמונה של הממם של אירון, נאמן, חיפאי, מי שמכיר. אתם רואים את ההפגזות, זה כבר שלנו. זה לא ההפגזות עלינו, בתנועה, עוד ניסו להפגיז אותנו, אבל זה, מה שאתם רואים פה, זה ההפגזות שדיברתי רק הרגע, של הארטילריה. פה, תוך כדי התנועה, כבר מתחילה השקיעה, אנחנו התחלנו לנוע ב5:30, לקראת השקיעה, אבל עוד לא הייתה השקיעה, ותכף אני אראה על המפה, זו תמונה שלי עם המאג על הרכס, כאן התמונה של הרכס החרמון, זה החרמון, שיא החרמון לכיוון הזה, אנחנו נחתנו בעצם בין מוצב הסורי, לבין זה שטח הנחיתה, לבין רכס החרמון והסי, בדרך ירדנו ועלינו. זה לא בדיוק העיכול הזה, זה הגמר הירידה, אבל התחלנו בירידה, ואז התחלנו לטפס. המוצבים שאיתם נלחמנו, זה הפיתולים, זה המוצב הראשון שנלקח על ידי פלוגה, הראשונה שנחתה, פלוגה של שייקה, שצברגר, מי שמכיר, והמצוק הכוחים, אנחנו לקחנו, הקרב של החבר'ה של שייקה היה קל יחסית, החבר'ה פה די קיבלו פיק ברכיים כשהם ראו מה שקורה, את הנחיתה שלנו, ואת זה שלא מצליחים לעצור אותנו, והם נלחמו, אבל די הרבה ברחו, בסופו של פה נהרג אחד מהחבר'ה של קצין, דרך אגב, שהצטרף בהתנדבות, הצטרף, הגיע והצטרף לפלוגה של שייקה, רק נעלם לי הקרסר, כן. ובסופו של הקרב הם מצאו שם 5 חיילים הרוגים, לקחו כמה שבועים, היה להם קרב קל יחסית, אנחנו עברנו אותם והמשכנו על הרכס ועלינו, שזה בגובה הפיתולים, בגובה 2,170, נערנו, שלנו היה גבוה יותר, 2,240, זה לכיוון המוצב החרמון הסורי. פה היה לנו קרב קצת יותר ארוך, אבל עדיין עשינו את זה צעד אחרי צעד עם ארטילריה כל הזמן,
אין לי ספק שחלק מההרוגים שמצאנו שם נפגעו מארטילריה, חלק גם בקרבות איתנו, לנו לא היה אף נפגע בקרב הזה. בשעה 1:30 הכוחים, כן, מוצב הכוחים, מצוק הכוחים, היה בידינו, פלוגה ד' הייתה צריכה לעבור אותנו, אך פלוגה א', בגלל שההצלחה שלנו, המגד החליט שאנחנו נמשיך להשאיר אותם כעתודה, ואנחנו המשכנו עוד קרבות בודדים של חבר'ה יותר של הבורחים, של חבר'ה סורים שנמלטו מהמוצבים, עד קילומטר ממוצב החרמון הסורי, ושם בשעה 2:00 אלישע עם הגדוד שלו עבר אותנו, לקח את המוצב הסורי הקרב שלו היה קרב קל יחסית, גם לא היו נפגעים. רוב האנשים בשלב הזה כבר בסדר גמור. בסדר. משה נתן לי התראה ואני מתקרב לסיום. מוצב החרמון הסורי היה 3:00 בידיים של אלישע, וכאן אני מגיע למשהו שאני אעשה לעשות אותו בקצרה, כדי שהחריגה בזמן לא תהיה יותר מדי, וזה הסיפור על החרמון הישראלי. 3:00 מודיע המח"א חיים נדל לפיקוד, החרמון הסורי בידינו, ומבקש רשות לרדת למוצב הישראלי. התשובה שהוא מקבל אחרי שאמיר דרורי מודיע לפיקוד, בשום אופן לא, גולני הפסיד את החרמון, גולני יכבוש את החרמון, כמובן שאלוף הפיקוד נותן הוראה להישאר במקום, לא לזוז. זה דבר נורא והיום בעיניי. אני לא יודע, אם היינו יורדים, דרך אגב, במצב הזה, בשלב הזה, 3:00, גולני עדיין בשיטים של נשים נמוכים יותר, נתקל בהתנגדות עצומה, אני לא יודע איך יכול היה להשתנות בקרב, אין לי ספק שהעקשנות המטופשת של אמיר דרורי, מפקד החטיבה הגולני, עלה במספר מסוים של חללים, וזה עצוב, עצוב, עצוב. ואין לי מילה רעה, גולני עשו עבודה נפלאה, ובגבורה רבה, אבל החלטת הפיקוד מאוד מרתיעה, מקוממת. למרות שהגיעה ההוראה הזו, למרות שהגיעה ההוראה, נדן נתן הוראה, מח"ט נתן הוראה לאלישע, שהותש הכי פחות בקרב עד בכיבוש עצמו, לארגן שתי פלוגות. אני עם הכוח שלי היינו קרוב מאוד לאלישע, והוא לקח גם אותי, היות והייתי מג, וירדנו לכיוון החרמון הישראלי, אני מקצר, בדרך נתקלנו בכוח קומנדו סורי, נהרגו כ-20 סורים, כ-30 חבר'ה נלקחו בשבי, הגענו עד לסיון, עד בעצם לרכס של הסיון שצפה על הרכס ממול של החרמון הישראלי, ראינו את גולני עולים, ניסינו לייצר אש משם, רק כלים מהסוג שלי, המאג, עוד איכשהו הגיעו ועזרו, ואולי, ואני מקווה, הרתיעו במשהו, אבל אני רק משער לעצמי, אם במקום אותם כ-50-60 ושם, אנחנו פגשנו, אבל אין ספק שעוד היו הרבה יותר בכוח הקומנדו הסורי שהיה שם, אם הם היו שם על הרכס והם היו מייצרים את האש,
כמה נפגעים נוספים יכלו להיות לגולני, כך שבצורה מסוימת, לא הרבה, אבל עזרנו במשהו. כשחזרנו, ושוב, עצוב לי על ההחלטות המטופשות שגנרלים מקבלים במדינה הזאת. תמונה של שבוי סורי, ב-22 לחודש, ממש בבוקרו של היום לאחר, נחתו הליקופטרים עם ציוד, התחלנו לקבל ציוד, אבל גם הגיע בידור, ופה אתם רואים את שושנה דמרי על הפרד, מי שלא יודע, זה היה רכב שכמובן שלל שמצאנו שם למעלה, זה בעצם מרכב, רק המרכב, פה ההגה, ופה רק המרכב של המסעית הקטנה, קראנו לזה הפרד, והנה שושנה דמרי במלוא תפארתה. למחרת ירדנו לכיבוש מתחם אומבוטנה, ופה אני מוכרח להעיר, אומבוטנה שקובי הזכיר, ואחרי זה רפי הוסיף, שם הקרב היה של החטיבה, אבל כוח אחר של החטיבה, זאת אומרת, לא, הפלוגה שלנו לא השתתפה, לא כוח מהגדוד שלנו, כוח מהגדוד של אלישה. השתתף בקרב שמה, אז אני ממש לא מכיר פרטים. אנחנו, ב-23 לחודש, לקראת, הורדנו עם מסוקים, לקראת הכיבוש של מתחם אומבוטנה, או חלק ממתחם אומבוטנה שלא נכבש באותם שלבים ב-18 לחודש, אם אינני טועה, קובי, שאתה תיארת, וזה היה מתחם חטיבתי, זה היה ממש משימת התאבדות, וחבל שאין לי את התמונה, פה אנחנו רואים ב-24, הכנה ליציאה לקרב רגע לפני ביטול המשימה, אז הנה גם אתם, כבר יודעים שהמשימה בוטלה, הייתם צריכים לראות את החבר'ה האלה עם כל הציוד על הגב, רוקדים כמו משוגעים, כשמרחוק, מקבוצת הפקודות, אחד מהחבר'ה, אחד מהמפקדים שהיה שם בתדרוך, הגיע בריצה בצעקות, בוטל, בוטל, ופה החבר'ה, מה זה? טוב, נדמה לי שהדתיים חושבים ששמחת השואבה זה השמחה הכי גדולה, לא. פה השמחה של הביטול משימה מטורפת, שבו פלוגה הולכת לעלות על מתחם שהוא בגודל של גדוד פלוס, השמחה הזו ברורה, והסיבה כנראה הייתה הפסקת האש. זה היום שבו נחתמה, סוכמה סופית, הפסקת האש. מכאן ואילך, אין לי שום חוויות, המון חוויות של בזבוז זמן ושל משימות פה ומשימות שם שלאחר הפסקת האש, אבל זה בטח לא אגזול מזמנכם. אל תשכח שבאזור הוא חצי שנה עוד היו לחודש הלוך וחזור במזרעת. בשישי לחודש ושחרר באוקטובר והשתחררנו בשמיני לאפריל. זאת אומרת, היינו חצי שנה ויום, ממש אחרי פסח השתחררנו, וזהו, תודה על ההקשבה. יש למישהו שאלות, לאודי? רק הערה קטנה, אודי, כשאנחנו ישבנו בתל פארס מול, זה לא תל אחד בוטנה, זה שניים אפילו, ומה שהיה שם, שישבו שם קטקים, והם כל הזמן ירו עלינו, ואז אמרו שהולכים לשלוח איזה כוח, אני לא יודע את צנחנים, איזה כוח חיר לכבוש, ואז אמרנו, וואלה, אנחנו לא מקנים באלה שהולכים, כי זה ממש פסיכי לנסות לכבוש את הטילים האלה. לשמחתי. אודי, זה לחודש? מה? אתה מדבר על ה-24 או על ה-28? לא, לא, אתם הייתם ב-18, אנחנו היינו לפני זה, וכל זמן ירו עלינו משם, וטיפחו משם. ב-18, זה היה אפילו לפני זה, ואז אמרו לנו, זה היה לפני שהגעתם, שאתם או מישהו הולך לכבוש את הטילים, ואמרנו על הפסיכים על כל הראש, כי לא ייצאו משם בחיים. 18 תל קודנה, לא אומרו... כן, אני מדבר על תל קודנה. אודי, סגור את השר בבקשה. כן. דיברתי על תל קודנה, שאמרו לנו שהולכים לכבוש את זה, אמרנו, אנחנו לא מקנים, זה משימת התאבדות.
רק שנייה, יש, בסדר. הנה, סגרתי, משה. תודה רבה. רפי, אמירה לגבי מה שאמרת, תל קודנה זה קרב שהתפתח בניגוד לפקודה מפורשת של אלוף הפיקוד. נכון, מי שנהרג שם דרך אגב זה המנהל של בוסמת תורם. אוקיי, וזה היה קרב שמראש אסור היה לעשות אותו. נכון, אני מסכים איתך בזה. יצאו בנזקים גדולים. אני אומר לך, מי שנהרג הוא היה מגד של הגדוד, הוא היה מנהל בוסמת תורם. אני לא מכיר אותו, ואני לא זוכר את שמו, אבל אני לא זוכר כל שם. לא, אבל זה היה מופרע לכל הדעות. כן, כן, זה פקודה שבוצעה הפוך. זאת אומרת, זה כנגד פקודה ברורה של הפיקוד. יכול להיות, זה אני לא יודע, אני רק ראיתי מולי את התוצאות. כן. המצגת שלי שונה קצת ממה ששמעתם עד עכשיו, הרבה לא תשמעו על מהלכי קרבות, וזה יותר התמקדות בחוויות, בעיקר חוויות מהנקודת המבט האישית שלי. הקטע של ההתארגנות, אני לא יודע אם אתם זוכרים את משחק הילדים, שלום אדוני המלך, ומה קורה אחרי זה. אחרי זה השאלה היא איפה הייתם ומה עשיתם. מלחמת יום הכיפורים בסוף נצרבה ככה, שזה מסוג האירועים שאתה לא שוכח איפה היית, ששמעת או נודע לך איפה שהמלחמה מתחילה. בשבילי זה היה באירוע חברתי, היינו באמצע משחק קלפים, משחק ברידג' עם משפחת אופ, עם משפחת הרבסט, ואני בטוח שלכולכם יש דברים דומים שאתם זוכרים, אני יודע איפה הייתם שקנדי נרצח, אני הייתי בסירקין יום שישי בקורצינים שרבין נרצח, שהתאומים נפלו ודברים כאלה. בסך הכל זה אומר שזה אירוע שנצרב עמוקות. התותחנים, עשיתי עלו סיבוב בין כל החבר'ה לראות מי רוצה להגיד ומה יש לו, והסתבר שהתותחנים זוכים לייצוג הכי מכובד בחבר'ה שלנו. יש ארבעה יוצאי תותחנים, מיקי רודה, קובי, מיקי שרן ואני. מקום השני יש חיר צנחנים, זה אהוד נבון, אודי בן ארי ומלקוב, והשאר באים יחידות שונות, ולא יותר מאשר מישהו מיחידה. רוב השירות שלי, הסדיר היה, והמילואים היה בתותחנים, שירתתי בסדיר בגדוד 404, שהיה גדוד מתנייע. בזמנו שהייתי בסדיר זה היה גדוד המתנייע תותחנים היחיד, התותח נקרא פריסט, זה תותח 105 מילימטר ממלחמת העולם אמריקאי, ואתם רואים אותו בחלק העליון, מורכב על טובה של שרמן. השירות במילואים היה בגדוד של מרגמות מתנייעות, מרגמות 120 מילימטר. התפקיד שלי במשך השירות הסדיר, בסוף הסדיר הייתי קצין ניהול אש של הגדוד, ובמילואים שובצתי בתפקיד הזה בגדוד המרגמות שבו שירתתי. הקצין ניהול אש זה אחד משלושת הקצינים שמנהלים את הגדוד. שמעתם מקובי שבמבנה שהיינו בצבא בתותחנים לפני, אחרי, במלחמה ואחריה, הגדוד היה, פיקוד הגדוד היה מפוצל. המגד ומפקדי הסוללות הלכו קדימה עם הכוחות הנלחמים ונתנו להם את הקישור לסיוע אחורנית, ובגדוד עצמו היו קצינים יותר זוטרים, החל מהסמגד, היה קצין סיורים והיה קצין ניהול האש שניהלו את מפקדת הגדוד. המרגמה הזו, מרגמת 120 מילימטר, מצטיינת בזה שיש לה טווח מאוד קצר,
בזמנו למיטב זיכרוני זה היה 6 קילומטר, אחרי זה זה שופר בערך ל-8, זה היה 6 קילומטר. המשמעות היא שאם הטנקים נלחמים בערך בטווחים של 2-3 קילומטר, המרגמה הזאת צריכה לפרוס קרוב מאוד לקו החזית, בכדי שהיא תוכל לחסות גם מטרות בעומק, וגם להגן על הכוחות שיורה לטובתם. תכף נראה במפה, אז תראו באיזה טווחים פרסנו. ההתארגנות. אנחנו נסענו למקום, שום דבר לא היה מתוכנן. לנו היה מחסן חירום בקורדני, שהיה מחסן חירום מצוחצח ומושגח היטב. אנחנו דאגנו בהתנדבות, חיילי הגדוד היו באים ומטפלים במחסן ומשמרים אותו ומטפלים בו, אבל בבלגן שהיה בעלייה למלחמה, הגדוד אחר, רק החיילים הגיעו לצפון, לקחו את המחסן שלנו ונסו, אנחנו נשלחנו לקחת מחסן חירום של גדוד מרגמות כזה בירושלים, של החטיבה הירושלמית. החטיבה הירושלמית בכלל לא תוכננה להילחם, וככה זה נראה. מה שמצאנו, מה שאתם רואים זה לא המחסן האמיתי, אבל זה נראה בערך כך שהגענו למחסן. בקושי זחלמים, בלי שום זיווד. אתן לכם דוגמה של בעיה מסוג אחד, הזחלם של מרכז ניהול האש, למעשה הוא משרד נייד. בחלק מהתמונות שראיתם אצל אודי, היו זחלמים כאלה שהיה להם קשתות מעל הזחלם. על הקשתות האלה היו פורסים ברזנט יהודי שהיה מותאם והיה אטום לאור, ובעצם אפשר היה לעבוד בתוך המשרד הזה ולעשות את כל החישובים שדרושים בשביל לנהל את האש, גם ביום וגם בלילה. הזחלם שאנחנו, והיה מתכונים נוספים בתוכו בשביל למקם את השולחנות עבודה ועוד ציודים. הזחלם שאנחנו קיבלנו היה זחלם הכי רגיל, בלי שום זיווד, קשתות לא היו בנמצא, ואת כל ההתארגנות היה צריך לאלתר. בזה אנחנו טובים, תודה לאל, הייתה חוליה טכנית מעולה, היא פרקה קשתות מאיזה סיקס, מצאה איזה ברזנט כיסוי של תחמושת, ואיך שהוא סידרו לנו כיסוי שיכולנו לעבוד. מהמחסנים האלה, דרך אגב, ההתארגנות לקחה לנו המון זמן, כי פשוט לא היה כלום, את הכל היה צריך לאלתר ולחפש. אנחנו הגענו לירושלים בין שבת וראשון, וזה באמצע הלילה, אולי הלכנו לישון קצת, בכל כל יום ראשון עבר בהתארגנות, סוף יום ראשון עלינו על הגלגלים ונסענו לצמח, שזה שהיה שטח הכינוס של האוגדה. הנסיעה הייתה על גלגלים, נסיעת לילה מלא, הגענו לקראת בוקר, ו... רק שנייה אחת. ובעצם התארגנו מה קורה? רק שנייה. התארגנו בעצם מהצומת של צמח לכיוון מזרח. הגיוני לגמרי שרוצים לעלות ללחימה ברמה. הגענו בשעות הבוקר, אני יודע, בסביבות 7-8, ריקים מדלק, ואז התארגנו, קיבלנו דלק פה בתחנת הדלק בצמח, ועמדנו בלי יכולת לעשות שום דבר על הכביש בשיירה גדודית, וחיכינו לתחמושת. לקח כמה שעות טובות, לקראת צהריים, פחות או יותר, היה לנו חצי מכמות התחמושת שאנחנו צריכים לקבל בתור תחמושת בטן בתוך המרגמות, בתוך הכלים, ואנחנו מקבלים פקודה לסובב את הכלים ולהתארגן לעלייה שמאלה, לעלייה להתארגן להגנה
פוריה. אני שמעתי שנפילת מטוס עוררה ייאוש אצל האנשים, לא דיברנו על זה יותר מדי, אבל המשמעות של ללכת להתארגן בפוריה, שזה בעצם תעזוב את צמח, ותעזוב את כל היישובים שבסביבה, ותעזוב את טבריה פתוחה לסורים, היא מטרידה מאוד. בכל אופן, לא לקח הרבה זמן, היינו בקושי התארגנו, התחלנו לנסוע לכיוון פוריה, ואז אמרו לנו לא, תסתובבו, עד כמה שאני יודע, הסיפור שאמרו לנו שהיה מרוץ לאיזושהי השתלטות על רכס שולט באזור אל על, אני חושב שחלק מזה שמענו בקרבות של החטיבה של יוסי פלד, וברגע שהשתלטו על הרכס הזה והצליחו לעצור את ה... או להבטיח קו הגנה מול הסורים, אמרו לנו לעלות. ומה שעשינו, התחלנו לנסוע ועלינו לכיוון הרמה דרך צומת יהודיה. מה קורה? למה זה לא עובר? אוקיי. הלחימה, מפה דומה למפה הזו, ראיתם כבר, הלחימה שלנו הייתה בעיקרה בגזרה הדרומית, בין לכיוון מתל סאקי לכיוון תל פארס. כל הפריסות שלנו היו במשך התקופה הזו באזור, רק שנייה, הופ, היו באזור הזה. זה היה האזור של הפריסות שלנו. הקרבות בדרך, דרך אגב, ראינו את הכוחות של החטיבה שעברו אותנו חלקם, שהגיעו מאוחר. מה שראינו מאוד לא עודד את מצב הרוח מבחינת סוג הכלים שעלו למעלה. הם היו טנקי שרמן ממלחמת העולם, סנטוריונים עם מנועי בנזין. הטנקים הכי גרועים שהיו באותה תקופה, טנקי בנזין. טנקי בנזין, דרך אגב, זה דבר דליק ומסוכן, והיתרון היחיד הוא שיש תמיד דלק לפרימוסים הקטנטנים שהיה לנו מדי, לחלקם היה לצורכי בישול. רוב ימי הלחימה הם בעצם שילוב של פריסה, ירי, תזוזה מהעמדה לעמדת חליפין או לתנועה, וחטיפת אש נגד סוללות, סבב כזה כמעט רוטיני של של הלחימה. את הלחימה בהרבה מקרים אנחנו לא עשינו לפי התרגולות המקובלות בצבא. למשל, עמדת מרגמות בדרך כלל פורסים בתוך, מאחרי רכס, צמוד לרכס או מאחרי רכס. מרגמה יורה בקשת מעל 45 מעלות, והרכס שמאחוריו מסתתרים בתיאוריה צריך להסתיר אותה מכיוון הקרב ולהגן עליה. שמנו לב שבכל פעם שאנחנו פורסים במקום שנראה תיאורטית עמדה טובה, אנחנו מיד חוטפים אש נס, ומאז התחלנו לפרוס במקומות לא הגיוניים לכאורה, בצד, בשולי רכס, בשיפוע, לא בשיפוע הפוך לכיוון האויב, אבל בכל מיני מקומות לא הגיוניים, ולא היה לנו נפגעים. בתקופה הזו יש איזשהו לחץ על הקצינים של שאלות של החיילים. איך אתה יודע, איך אתה מחליט מה לעשות, איפה לפרוס, מתי לזוז, מתי לנסוע.
אני חושב שהדבר העיקרי שהיה זה היה קור רוח ולענות להם. לא תמיד ידעתי למה אני עושה דברים, אבל להראות שאתה יודע ושהכל בסדר, הכל בשליטה. לדוגמה, מאחר ואנחנו נלחמנו בקרב שרובו תנועה, אין לנו מקומות קבועים ועמדות, אז לא היה לנו שוחות. וכשהיינו, שהייתה הפצצה, הפגזה מתקרבת אלינו, מה שהיינו עושים, היינו קופצים לבורות של פצצות שהתפוצצו בסביבה. זה, בתיאוריה אומרים שפגז לא פוגע פעמיים באותו מקום, לא שמחנו על זה, אבל שמחנו על העובדה שזה איזשהו חור באדמה שנותן כיסוי כלשהו. אני רוצה לחזור טיפ שנייה למפה. אם אתם רואים, זה מוצב 116, כאן יש כביש כניסה, ובאיזשהו שלב פעם בתנועה על הכביש, אומרים לנו שאנחנו צריכים לפרוס פריסת פתע, זה אומר פריסה מהירה לסייע לחילוץ של איזה כוח, ופרסנו לאורך הכביש בנקודה, בנקודה הזו, ממש זה פריסה לא הגיונית, כזה פחות או יותר בטור אחד, לא בצורה רגילה של פריסה, והתחלנו לראות לחילוץ של כוח שלנו. תוך כדי התקיפה הזו, זאת החוויה כמעט הכי קשה שהייתה לי במלחמה, חטפנו התקפה, הפצצה של מטוסי מיג, ומי שלא עבר את זה, שלא ידע, מי שכן עבר יכול להבין מה זה, זה אתה חסר ישע לחלוטין, לא יודע מה לעשות, כל האנשים קפצו מהכלים, שזה בעצם התרגולת, אין טעם להיות בכלים, האנשים, המטוס לא מחפש אנשים, הוא מחפש מטרות יותר גדולות, אני, שראיתי את זה לא עובר, ומגיע עוד סבב, נשארתי ברכב וניסיתי לקרוא במכשיר הקשר למגד שלי שיבקש מהמחת או שיזיקו מטוסים על מנת שיגרשו את המיגים. באמת הגיעו מטוסים וגרשו אותם, אבל לצערי המטוסים האלה הצליחו במהלך ההתקפה לפגוע במרגמה שהייתה ממש לפני הרכב שלי. ואם אתם זוכרים מבנה של זחלם מהתמונות שהיו לכם קודם, בצדדים של הזחלם יש קורות מתכת שעליהם תולים את תרמילי הציוד האישי. אחרי התקיפה אני רואה שהתרמילים האלה מחוררים, וההמשך הפגזים האלה פגע במרגמה שנפגעה, ואני ישבתי בכיסא על יד הנהג, בסך הכל זה אומר שהייתי בערך 20 סנטימטר מהפס ירי של המטוס, 20 סנטימטר מהמוות. זאת המצבה שהגדוד הקים. המצבה נמצאת ממש בנקודה מול, קצת מצפון לתל סאקי, זה 2 קילומטר מצפון לתל סאקי, והיא מורכבת מאבן עם שמות החללים, יש פה 8 שמות, אחד מהם נהרג באירוע אחר, הוא היה קצין קישור, הוא היה קטק ונהרג במקום אחר, השאר נהרגו בהפגזה הזו, וזה שרידי הזחלם מרגמה שנשארו במקום. אחרי ימי הלחימה, ירדנו קצת להתארגנות, חלק מההתארגנות הייתה ברמה, ואז הייתה איזושהי הזדמנות לעשות איזושהי מקלחת שדה, וירדנו משם למחניים לנסות לאושש את הכלים ואת האנשים, ובעצם לא עלינו יותר לרמה. העבירו אותנו לאזור סיני, והוצבנו בעמדה, באזור הזה, קצת מדרום לטלוויזיה,
ואם אתם רואים, בעצם המטרה של הכוח הזה, של כל ההצבה שלנו, הייתה לשמור על הפרצה בין שתי הארמיות. כאן אתם רואים בצהוב את האזור שהיה כבוש על ידי הארמיה השנייה, פה בתחתית אתם רואים את הקצה של האזור שהיה של הארמיה השלישית שהייתה נצורה, והיה ברור לכל מישהו, לא צריך להיות אסטרטג גדול בשביל להבין שאם תהיה איזושהי פגיעה בהפסקת האש, הדבר הראשון שהארמיות האלה יעשו זה לסגור את הרווח בין שתי הארמיות, ובזה ללכוד את כל הכוחות שהיו בצד המערבי, בגדה המערבית של סואץ. שם בעמדה בעצם לא הייתה שום פעילות מלחמתית, אלא חיינו חיי שגרה. מה קורה? למה זה לא עובר לשקף הבא? סליחה. טוב, נסגור את האנוטייט. בעמדה, חיינו בעמדה חפורה בחול, אין לה הרבה אלמנטים של הגנה, אלא תלולית מסביב, ומאחר ומפוזרים על שטח גדול, ואין מקום להקים מטבח או לרכז הרבה אנשים במקום, כל אחד דאג לסידורים שלו, כל אחד בישל לעצמו כמיטב היכולות של אוסף גברים שלא יודע כל כך לבשל. אנחנו בישלנו, הכלי העיקרי שעזר לנו לבשל היה קירת קולמן כזו, קירת בנזין כזו שאני הבאתי מהבית, וחיינו בתרגולת של שגרה. כוננות עם שחר כל יום, אימונים קלים בעמדה ושמירות מסביב. שום אירועים מיוחדים, הזמן עובר די בקושי. תקשורת עם הבית. התקשורת עם הבית היא בעצם, יש לי שני נושאים, שני סיפורים לספר. סיפור אחד זה היה בזמן העלייה לרמה לאורך כל הנסיעה ובזמן ההתארגנות בצמח, כל רכב שעבר על ידינו והיה עם פנים דרומה, שאלנו אותו לאן אתה נוסע, לארץ, קח פתק ותתלפן, תגיד שהכל בסדר. ראית את המוסר והכל בסדר. ובעצם אני עשיתי את זה מתוך היגיון של אם יקרה משהו במשך הלחימה, אז לפחות יישאר איזשהו טרייס, ידעו שעד פה ובשעה הזו עוד הייתי בחיים. התוצאה המעשית של זה הייתה שבוקי הייתה מאוד מודאגת, היא ראתה שאני שולח יחסית הרבה פתקים, והיא הבינה מזה שהמצב קשה. זה אמרה לי רק אחרי המלחמה. בסיני התקשורת שלנו הייתה טלפונית. מה שהיה קורה, היה רכב כזה, אם אתם רואים בצד שמאל, זחלם, הזחלם הזה זה זחלם תקשורת, זחלם ציוד אלחוטי נושא, זחלם צען, ולא היה קו רדיו טלפון לנקודה שממנה היה טלפון קווי, כמו בימי לפני המרכזיות האוטומטיות, היינו מחייגים בטלפון שדה, מבקשים שיחגו לנו למספר זה וזה, והם מדברים עם הבית. השיחות עצמם היו די טלגרפיות, היו כמעט לשלוח טלגרמה, כי אתם רואים את התור מסביב למטלפן הזה, הצן הזה, הציוד הזה היה מגיע לזמן יחסית קצר, הוא היה צריך לחסות הרבה יחידות בגזרה, היינו מקבלים זמן די קצר, וכולם היו צריכים להספיק לטלפן באותו זמן, אז כן, מה נשמע, הכל בסדר, תודה רבה, ובערך בזה נגמר המסר הביתה. בסיני
לקראת הסוף, שכבר היה ברור שכנראה יהיה הסכם ולא תהיה יותר מלחמה, עשינו סיור משפחות לקצינים. הסיור הזה היה בהנחיה, בהנחיה של אהוד סופר, ארדון סופר, מי שמכיר אותו מהאוניברסיטה, ונשארנו אחרי הסיור הזה, ידידים על פני שנים, איתי ועם בוקי. בסיור הזה עברנו לאפריקה, הפיקור הראשון שלי באפריקה, עברנו על הגשרים, טיילנו על יד תעלת המים המתוקים, ראינו איך הם חיים, הבית המחורר הזה זה לא חורים של הפצצה, זה שובח יונים, הם גידלו יונים במבנים האלה, וזה מראה מאחד המוצבים, אני לא זוכר איזה, אבל מה שמעניין כאן, אם תשימו לב לשלוליות האלה, זה בורות של הפצצה שהמוצב הזה חטף בזמן הלחימה. לא נעים להיות באזור הזה בזמן ההפצצה כזו. בסופו של דבר נחתם הסכם, אנחנו חזרנו הביתה, התמונה שאתם רואים זו העמדה הנטושה הריקה, ואנחנו בדרך הביתה. לסיום, מה שהייתי רוצה זה להציג לכם איזושהי שאלה, זה מה נשתנה ב-50 שנה? אם אתם רואים דברים שהשתנו, לי סך הכל נדמה שפחות מדי השתנה בתקופה הזו, ובהרבה תחומים נראה כאילו שלא למדנו כלום. זהו. יחי האופטימיות של הסוף. מה? זה בזכות החרדים, אנחנו שרדנו. אני לא יודע בזכות מה שרדנו, בזכות זה, אבל לא למדנו כלום, ככה נראה לי. גם אני נראה ככה. את השאלה אם אתה שואל מי לא למד, אז זאת שאלה מעניינת. אני חושבת שבוא נגיד שבבחינה ממשלתית הלכנו אחורה, אבל אני חושבת שמבחינת הגנרלים, הבעיה היא אותה בעיה. גם היום את רואה את זה, מי שניצח את מלחמת יום כיפור זה לא המפקדים והגנרלים, זה הלוחמים, החיילים בשטח. מי שינצח את הקורונה ואת המצב היום, זה הלוחמים בשטח, המפגינים, בסוף. משה, אני הייתי רוצה להקריא בעניין הזה שלושה משפטים או ארבעה משפטים שכתב דודו הלוי, הכתב של הטיים, על החוויות. הוא היה מגד סיור באוגדה 143 בסיני, ואני רוצה שנקריא את זה. זה בדיוק הסיכום לדעתי שהרגיש כל חייל לוחם במלחמת יום הכיפורים. בבקשה. ומה שהוא כתב, אם אפשר? כן, כן, דבר. כן. מה שהוא כתב, הוא כתב כך: אולי צריך פעם אחת ולתמיד לומר לכל המתהדרים בתהילה לא להם, כי רק בשל אותם חיילים אלמונים שנקראו יוסי או איציק או רמי, או שנקראו שלום ומרק, חיילי סדיר או מילואימניקים שהבינו בחושיהם הבריאים כי כל המערכות סביבם קורסות, וקראו נכון את תמונת הקרב ונלחמו בתנאים איומים בנחיתות מספרית של כלים, תמרון ואש, הרבה פעמים ללא סיוע, חיפוי, פינוי או פיקוד, ורק בזכותם ניתן היה לבנום את גלי המתקפה, להיערך לצליחת התעלה, לפרוץ למרחבי מצרים ולעצור בקילומטר ה-1 מזרחה לקהיר, להכריז על ניצחון. לדעתי הממצא, תודה, מסכם בדיוק את ההרגשה של כל חייל במלחמת יום הכיפורים. מסכמת בדיוק את ההרגשה שלי. אני דווקא שמחתי לשמוע. אולי נעשה מלחמות בלי גנרלים. רק רגע. אמין לי, רק יצא טוב, אהוד. חבר'ה. מה יצא טוב, באמת? חבר'ה, אתם לא יכולים להגזים. הם עושים שגיאות, לא כולם, אבל יש כאלה שעושים שגיאות, אבל אי אפשר להתפקדים. אני שמעתי נקודת אור אחת אצלנו. זה השתנה לרעה מאז. וואו,
יש לי בקשה אחת, לפני שאתם מדברים, תקשיבו, כי אתם נכנסים לתוך דברים של אחרים. באתי, בבקשה. אמרתי שראיתי נקודת אור אחת בסיפור של אודי, על הדרך שבה פרצו לחרמון הסורי, ואיך נראית, איך נראה קרב שהוא כן מתוכנן, שהוא כן בשיתוף של יחידות שונות, והשאלה אם למדו גם מהדברים החיוביים, לא רק מהשליליים. התשובה היא שלא תמיד ירדו. אודי, נכון אבל שאני צודק? תסתכלי איזה מלחמות יש מסיירת מטכ"ל וקומנדו הימי. איזה מלחמות יש, מי ייקח איזשהו מבצע וזה. בנוסף לזה יש היום את הימ"מים. כולם נלחמים נגד כולם, מה לעשות? בקרב על אילת. לא יעזור כלום. כמו שאהוד אמר מקודם, בקרב חייבים שיהיו מפקדים, כמו שבמדינה, בממשל, צריך שיהיה ראש ממשלה ויהיו שרים, זה לא יעזור כלום, תמיד צריך שיהיה. השאלה היא, האם הדור של היום דור יותר טוב מאשר היה? אז אנחנו כבר יודעים שבממשל, אוי לנו ואבוי לנו, אבל הדברים רק נעשים יותר ויותר גרועים. בנושא של הצבא, אני רוצה לקוות, ואין שום הוכחה שזה לא נכון, שיש היום מפקדים הרבה יותר טובים, פחות נגועים בנושא של האגו, אבל מצד שני, הרי בן אדם הוא בן אדם, ואגו זה דבר שלצערי קיים חזק מאוד אצל בני אדם, אז אני לא בטוח שאם חס וחלילה נהיה בעוד מלחמה, לא יהיה עוד פעם דברים מהסוג המטומטם של אמיר דרורי, או החלטות של גנרלים אחרים שבעצם נבעו רק משיקולים שלהם ולא באמת מהצורך. חלק זה משיקולים, חלק זה מערפל קרב ומודיעין לא ידוע. כן, אבל גם המודיעין, אבל משה, גם סליחה שקטעתי אותך, גם המודיעין החסר התחיל מאגו. אם לא היה... אני לא מדבר על מודיעין ברמה האסטרטגית הלאומית, אלא אפילו מודיעין שדה, מה יש מולך? שאתה לא יודע, הלכו על... איך קראו למתחם הגדול שהלכו על קרב מטופש, לא החווה הסינית, אלא מצבון לחווה הסינית, היה עוד קרב אידיוטי לגמרי, שהלכו עליו שם... מסורי. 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 קרב זוועה, הלכו, סתם שפכו חיילים בלי היגיון. חסר טעם. טוב, בואו בנימה לא אופטימית זו, שניים אמרו לי שהם רוצים להציג עכשיו מצגות קטנות, זה אהוד נבון ויעקב גונן. בסיבוב שעשיתי לקראת היום הזה, היו עוד כמה שאמרו שיש להם דברים לומר, אם מישהו מהם רוצה בכל אופן כן לומר משהו אחרי זה, אז בבקשה, נשמח לשמוע. אהוד, בבקשה. אני יכול לעשות את השאר סקרין? כן, כן, תעשה שאר סקרין, תציג מה שאתה רוצה. טוב, אז אחרי מלחמת יום כיפור, למלחמה יצאתי עם פילים אחד, שלמדתי קצת לקח מששת הימים, אבל יצאתי מצלמה, אבל עם פילים אחד, וכל התקופה הראשונה לא יכולתי הרבה לצלם, אחרי קצת יותר. אני לא אתאר מהלכי קרבות, שמעתי מדוד מלקוב פחות או יותר את הדברים האלה, אני יותר אתאר את ההוויה של ארבעה חודשים שהיינו תקועים בגדה המערבית, בעיקר בסואץ, וכמו שאתם אמרתם, אנשים מאלתרים את החיים שלהם, אז תקבלו קצת את ההרגשה של האווירה, ומקווה שלא תחשבו שזה היה פסטיבל שמח לגמרי.
זה הצורה של האלבום שעשיתי, אלבום מאולתר, אבל זה רק הצורה שלו, ונחסה את הנושאים האלה. נתחיל מהעניין של הגז, כמה, של הסליחה, בצד ימין רואים את מה שדוד תיאר, שהיה בלגן שלהם בנתיב של בדרך לצליחה, מלא מכוניות, כולם בפקקים אינסופיים, לא מתקדמים. בצד שמאל אתם רואים עם הזה, מעבר במתחם האויב עם דמדומים, ולמטה, זה בחצר כבר, רואים את העננים של העשן של ההפגזות שהיו עלינו, ואחרי זה יוצאים, עולים לכיוון של הרפסודה. פה יש תמונות על הרפסודה, תמונה מצד שמאל זה כבר לפני שנוחתים בגדה המערבית, ואיך אפשר בלי לעשות איזשהו סלפי. מצד ימין רואים שבוי ראשון, אבל אחרי מעט מאוד זמן היו עוד הרבה הרבה שבועים, ולמטה רואים תמונה שצילמתי יותר מאוחר כשירדנו לסואץ, ואז כבר היו עשרות ומאות שבועים שלא שאנחנו לקחנו אלא שאחרים. האלה שפה למעלה זה כאלה שאנחנו לקחנו. האמת היא שלא היו קרבות, הם די מהר נכנעו ולא היה לנו נפגעים והכל טוב ויפה. חוויה מיוחדת הייתה בנושא הזה, זה בדיוק דיסקסתי את זה עם אסתר. היה איזה חייל מצרי שעלה לשדה מוקשים. ואיבד את הרגל שלו מהמוקש, והוא ישב שם, והוא צרח, והוא ביקש שיבואו להרוג אותו, והוא ביקש שיבואו להרוג אותו, והיה דיון שלם בין האנשים, האם להרוג את החייל הזה, לעזור לו לגמור או לא. אבל אף אחד לא היה מוכן לעשות את הדבר הזה, ללכת ולהרוג חייל, אפילו שהוא פצוע, והוא מתחנן להקל על האיסורים שלו, ולא מתוך נקמה. טוב, זה תעלת המים המתוקים אחרי שעוברים את הגדה המערבית, ומה שאתם רואים למטה זה השלל הראשון, היה כמות אדירה של הרימות של בוטנים, שלכאורה זה כיף, אפשר לאכול בוטנים, בעיקר שבימים הראשונים היינו רק על כמה מנות קרב מסקנות, אבל היו הרימות הרבה יותר גדולות מזה, והרבה מאוד מצרים הסתתרו בתוך הרימות האלה, ככה שלפני שהיינו מתקרבים לאיזושהי הרימה, היינו צריכים לבדוק טוב טוב שלא יהיו חיילים אויבים. אוכל ובישול. היה לנו שם הספקה, התחילה להגיע אחר כך, זה כבר אני מדבר על אחרי שעברנו לסואץ, אבל הרבה מאוד הספקה הייתה הספקה מקומית, תפסו תרנגולות, היה לנו כמה קיבוצניקים שידעו איך לטפל בפרות, היו שם ג'מוסים, הייתה הספקה בלתי שוטפת של בשר טרי, לקחו את החלקים הכי טובים של הבשר ועבדו רק איתם. חוץ לזה קיבלנו סיוע מהצבא כמובן, ופה רואים את המטבחים הימיני, למטה זה של, זה מה שהיה לנו בווילה שלנו, שתכף תראו אותה, בסואץ, ופה זה בתקופה שהיינו במזח, אז גם כן עשינו מטבח מאולתר. פה רואים איך שמפרקים את הבשר, אתם רואים כל קבוצה קיבלה כזה רגוש כזה, וממנו עשו את כל הסטייקים, לפעמים תפסו עופות, ודאגו שהם יגיעו. השירות היה מצוין, כמו שאתם רואים, שירות אישי, בן אדם יושב בקורסה, מקבל כוס קפה, וזו הייתה הארוחה הראשונה, היפה והגדולה, שעשינו בה, מה שתראו עוד רגע, בווילה. זה הווילה, הבניין מול, למעלה, זה הווילה, שזה פשוט לתאר את האמצעי מיגורים שלנו. זאת הווילה בפנים, מסתבר שהעיר סואץ הייתה פעם, נדמה לי, עיר שלישית בגודלה במצרים, אבל היא נטשה לגמרי בתקופת מלחמת ההתשה, כי היו הפצצות ובתי הזיקוק שמופיעים שם היו נטושים, אבל היה שם הרבה מקומות כאלה שאנשים עזבו והשאירו המון דברים. דרך אגב, היה לנו הרבה בעיות עם קצינים וכל מיני כאלה שהגיעו לסיורים וניסו להשלים סיוד אזרחי בדרך הזה במסעיות שלהם.
עכשיו, המגורים שהיה לנו בתקופה שהיינו במזח, ואתם רואים שפניה כזאת, כמו שבצד ימין כזה, זה משהו שיעני אמור להסתיר מאף כזאת, וכשהיינו על הר העתקה, אז היו שוחות שהיו מונחות, שחפבנו בסלע. זה דוגמה של חדרי שינה, רואים, סמיכות מצריות, בלגן של הבוקר, כל החבר'ה יושבים, יש לכם דוגמאות של הפנים של, של הווילה, את כל הקורסאות היפות וזה, ככה היינו ממש חיי פאר. תראו איזה מרבדים, שעונים, העברנו את הזמן בכל מיני פעילויות שתכף תראו, אבל אתם רואים פה יושבים על יד הווילה ונהנים. רחצה, רחצה זה דבר חשוב, אז מה שאתם רואים את שתי התמונות העליונות מצד ימין ושמאל, זה כבר על המים, על התעלה של המים המתוקים, וכל אלה שלמטה זה כבר במקומות אחרים, בעיקר בעיר סואץ. או מידוד כזה, או פה משאבת מים, או פה כל מיני דברים אחרים, כל המתרחצים, זה חשוב מאוד לשמור את זה. ולפעמים הגיעו, איך קוראים לזה, הקונטיינרים, אתם רואים שהקונטיינרים כולם שלל הביאו לנו מים, ואחד עוזר לשני. ואיתן פה עושה פריזורה כמו שצריך. את התמונה הזאת שמתי, השם שמור במערכת, רק להגיד שבדרך מאחרי הצליחה, עד שהגענו לאסמאעיליה, חטפנו מכה, שלנו, אני לא יודע אם אפשר לראות את זה בתמונה פה, מלאים בנקודות ממש מגורדים, וזה היה סיוט אמיתי. לכן הרחצות היו חשובות. פעילויות ספורט ותרבות ספורט. היה שם, אמרנו, עיר גדולה, בתי זיקוק, היה להם, אתם רואים, עולם ספורט, אז יום אחד לקחנו ונקינו אותו. היו תחרויות של משיכת זחלם, משיכת חבל, משחקים שש בש, משחקים, כותבים מכתבים, מעבירים את הזמן, חוץ מהפעילויות הביטחוניות שהיו. והנה יום אחד בעיר, מתגלה אורי דביר, התחילו לשלוח כל מיני מרצים וכו', אז אורי דביר מסביר לנו שאנחנו בעצם בארץ גושן. ואיתן חבר טוב שלי, שצערי הלך לעולמו, אבל בימים האלה לא במלחמה, ואיש הספר. קיבלנו שיעורים בטנקים, כבשנו את הטנקים, עשינו מסעים ומטעים עם האומניקים. האמת היא שגם היו קטעים ששחקנו כדורגל מול המצרים. היה כביש כזה שעבר בינינו ובין המצרים, ובפיקוח של האום. עשינו תחרות של חנוכיות, חיפשנו איך להעביר את הזמן. ארגנו אוניברסיטה פלוגתית, לימדנו מתמטיקה, פיזיקה, משחקי מחשבה, חידונים, הכוונה לקריאה וספרים, והיו גם עבודות מעץ. אני שמתי את התמונה הזאת, כיוון שזו תמונה חשובה לי אישית. פה במקרה הזה אנחנו עושים, שמים גדר תיל, שלכאורה שום דבר לא, אבל כשעושים כאלה דברים, מי שהיה בצבא יודע שכלי הנשק, מניחים בחצובה, מניחים רובה, בהדק שלו דוחפים רובה אחר, ועל זה שמים את כל כלי הנשק. ואני באתי אחרון עם איזה אוזי, ושמתי את האוזי על, על הרובה, מסתבר שהרובה הזה היה טעון ולא נצור. וכמו שאני מתכופף, אוזי זה דבר קטן, ועושה לשים את ה... ושם את הזה, נפלט כדור, ממש 2 סנטימטר מהראש שלי, ואני עפתי, כולם חשבו שחטפתי את הכדור הזה בראש, אבל לא, ורק איבדתי את השמיעה. טוב, היה לנו תקופה שבמזח, המזח המצרי מה שנקרא, שהוא מול המזח הישראלי. אני חושב שפעם קודמת כבר אמרתי מה היה המטרה של המזח הזה, פשוט לעשות תצפיות, לשמור שלא יהיה הספקה לארמיה השלישית. שהם ניסו להעביר דרך הליקופטרים או דברים כאלה,
אז אמרו לי, תיקח כמה חבר'ה שאתה רזה, ותקחו, לנו זה היה טוב מאוד לצאת מכל המולה של סואץ, היינו איזה 8 חבר'ה פה, ולקחתי כמובן חבר'ה טובים, גרנו בשפניות, קראנו לזה, כי היינו מפחדים מהפגזות. הבעיה שהיה שם זה שהציקו לנו בצורה בלתי רגילה מבקרים, כולם רצו להיות, פה במקרה הזה רואים תמונה של פיקוד חיל הים באו הנה, ועשו לזה, ובלבלו את המוח, עד שלא הייתה לנו ברירה, שמנו שער ואמרנו להם זהו. זה חלק מהדברים שעשינו שם, אתם רואים דייג כזה, דייג כזה, דייג רשתות, פה זה המטבח, והנה יש לנו גם תוצאות של הדברים האלה, אוכל לא היה חסר. ועשיתי סתם כמה טיפוסים שהיו פה אצלנו, של התמונות היפות, וכמובן אין מה לעשות, אז עושים דאווינים ופוזות, מצטלמים פה עם זה, פה כאילו מערב עם מטריה, ולדוד מלקוב, אם הוא שומע אותי, אז אצלי היה רשום באלבום שזה שהפרידה הזאת היא של פלוגה בית, אני לא יודע למה. אז אם יש לכם תביעות בעניין, תפנו לרס"ר. זה יכול להיות אבנר שפרד. אוקיי, ומגיע יום הפינוי, 3-4 חודשים אחרי זה, ערב אחרון, אז אנחנו עוברים לעשות אותו על מדורה, עם שימורים, קפה וקוניאק, מדליקים סיסמת אש עם שלוש שפות, פה כבר ערימה של עיתונאים, כיוון שזה היה לפי הסכם ההפרדה, ואז זה הייתה תחילת ההתקפלות של צהל מסיני, היה לזה הרבה מאוד סיקור, עיתונאי, טלוויזיה, כל החברה האלה. וקיבלנו צ'ופר, טסנו בחזרה ארצה במטוס, ולי הייתה הפתעה שאסתר באה עם יובל, שהיה אז בן שנה, הביאה מלאה עוגות, שמפניה וזה, לא נתנו לה להיכנס, אבל דרך אחורים נפגשנו, והחבר'ה חגגו על החומר הזה, ו... בבוקר, תמות בוקר היינו במסעדה, וזה הסיום. אחד מהחבר'ה עם יונה, בתקווה. תודה רבה. תודה. תעצור את האשר. אהוד, היית צריך להיות בפלוגה ב', תאמין לי, היינו יותר טוב. זה לא ייגמר לעולם. אנחנו עד היום מקטרים על זה. אבל אני לא יודע אם אתה זוכר, אבל הסיוט הכי גדול שלנו היה גדוד 5 שישב מאחורינו, והם כל הזמן השיבו אש למצרים, ואנחנו פחדנו שהפגזים שלהם ירדו לנו על הראש. ולא צחוק, שרגא גופר נפצע מירי שלהם. הם לא ידעו בדיוק לאן הם יורים. זה היה סיוט. סיוט. קראנו להם, הרי בסוף קראנו להם ארמיה 5, כמו המצרים. נכון, נכון. טוב. אוקיי. טוב שאתם נשארתם לספר את זה, זה הכי חשוב. אוקיי. חילי? חילי. תפתחי את המיקרופון. חילי, אתם במיוט. רציתי להתייחס ממבט אישי במשהו קצר, אני לא אעריך, לגבי בני מסס, כשהוזכר הנושא של כיבוש החרמון, שיש לי איזו נגיעה אישית. כולם זוכרים את בני מסס שאמר, החרמון זה העיניים של המדינה. אחותי הצעירה הייתה פקידה פלוגתית בסיירת גולני, כשויניק היה מפקד, היא גם עמדה להתחתן איתו, הם היו חברים והוא נהרג, וכן, הוא היה מפקד של הסיירת, ובני מסס היה מיודד איתה בעצם זה שהייתה פקידה פלוגתית, והיינו איתו בקשר גם אחרי המלחמה, הוא היה בפוסט טראומה ונפטר בגיל 54. עכשיו,
אחיקם משה דוד, שהוא היה כתב, כתב במעריב, וגם הוא היה בגולני, הוא כתב דבר מעניין שרציתי להקריא לכם לגבי גולני ולגבי בני מסס. אגב, אבא של בני מסס הוא בעצם היה ממקימי הגולני. אז מה כותב משה דוד? הוא כתב ספר המורשת של חטיבת גולני, ושם הוא מזכיר את בני מסס, והוא כותב. אגב, מי שלא יודע, הוא הסתער בני מסס לבדו על עמדת של תותח סורי, והוא לבד הצליח לכבוש אותו. אוקיי, אז מה כתב עמיקם? אחיקם, סליחה. בני מסס הוא סמל בגולני, לא רק בגלל אותו משפט שאמר על החרמון, החרמון זה העיניים של המדינה, אלא בגלל שהוא ייצג אז את ישראל השנייה, שהייתה הדין-אין שהרכיב את גולני בשנות ה-60 וה-70. רוח גולני החלה לנשוב בזכות בני מסס וחבריו, אחרי אותו קרב הרואי שהחזיר את החרמון למדינה. הרוח של בני זו הרוח של גולני היום, הוא דמות מרכזית במורשת הקרב של החטיבה, ובזכותו ובזכות חבריו, גולני הפכה לחטיבה מבוקשת בקרב כל עם ישראל. אז הרגשתי צורך לשתף אתכם, בגלל גם הנימה האישית שלי, וגם שמגיע כבוד לבחורים האלה. זה ממש נכון, טוב שאמרת את זה, וזה גם עונה קצת לאודי, למה לא תמיד הגנרלים טועים. גולני עמדו על זה שיעמדו לכבוש את החרמון, לא מבחינה מלחמתית, אלא בגלל שהם בקרב הראשון לא הצליחו, והם היו חייבים להחזיר את הכבוד לחטיבה, ולפעמים זה הרבה יותר חשוב מאשר מלחמות בין יחידות. אתה באמת? כמה הרוגים זה שווה? מאמין שחייל אחד, לא עשרות, שווים כדי לרומם את הכבוד במרכאות או לא במרכאות, אני ציפיתי מקודם, המלחמה של חיילי גולני היא מלחמה הירואית, ובני ואחרים עשו שם מלחמה שכל מילה מיותרת, קיבלו צלשים או לא קיבלו, חד משמעית אין ויכוח. כשמדברים על גנרלים שמקבלים החלטות ברוח של הכבוד שלנו חייבים להחזיר אותו, אני ממש ממש לא מסכים איתך. אין לזה... קיבל איתור מופת. אבל זה לא משנה. אבל עזרה אפשר לקבל. יכלו לקבל עזרה מהצנחנים, סרבו גם לעזרה. דינה, זה לא היה עניין של עזרה, זה היה, ידעו שהצנחנים יהיה להם יותר קל, הם באו מכיוון ידוע, שהיה הכל ברור, אבל איך קוראים לו זה שפיקד על הגולני? אמיר דרורי, הוא התעקש על זה רק מסיבה אחת, הוא יכול להיות שעשה את החשבון באמת שווה או לא שווה. מי שאישר לו, כן, זה כתוב בספרים, מי שישר לו את זה, אולי היה צריך לעשות את החשבון הפוך. אבל תשמע, שיש לך חטיבה שהיא אכלה כל כך הרבה קש כל כך הרבה שנים, ושום דבר לא נתנו לה, כל פעם שהיו צריכים משהו רציני, נתנו לצנחנים, והנה עכשיו הם ניסו פעם אחת ולא הצליחו, יכול להיות שאלף חיילים היו מאבדים את כל המורל, והם לא חשבו שיהיה להם כזה קטסטרופה, למרות שברור שהם היו בנחיתות. יש לי שאלה. שאלים אחרים, אני לא גנרל, אני לא קובע. יהוד, יש לי שאלה. כן. התיאור של המצב הזה שאתה אומר, זה לא מה שקורה היום במערכת הבריאות, הרעיבו אותה, אומרים לה, אתם תתאמצו ותנצחו בכדי שישאר לכם כבוד. לא. לא מאותם שיקולים, אבל זה מצב דומה. ממש לא. אני אגיד לך מה. יש לי לחלק איתכם סיפור של משהו מהצד השני. רק שנייה, שמוליק, זה קשור לסיפור הזה? לא, אני רוצה לספר לכם איך ראו את הקרב שלנו ברמה הסורית מחבר. שמוליק. שפגשתי אותו. שמוליק,
תמתין שנייה, כן. יש מישהו שלפי התור צריך לדבר, דבר אחריו, בסדר? אוקיי, בסדר. יעקב. יעקב גונן. הוא מרדם. יעקב, תפתח את המיוט. מיוט, מיוט, יעקב. יעקב, את המיוט תפתח. יעקב גונן, תפתח את המיוט, ועכשיו תעשה שייר סקרין. פתח. שייר סקרין? מה שאתה רוצה להציג, אמרת שיש לך משהו. אם אתה רוצה להציג, תעשה שייר סקרין. עכשיו זה הזמן. טוב, אני לא יודע אם שומעים יותר, רגע, יש לי בעיה. סטופ שיר. סטופ, אני אעשה סטופ שיר. אין לי גט, לא הכנתי תמונות. אמרת. מה שאהוד עשה, אתם שומעים? שומעים? וואו, יש לך נוראי אצלך, אתה משתמש. יש לי גם נפילות, יש לי גם, אני אדבר לאט, יש לי כמה נפילות אינטרנט מדי פעם. יש לי בעיה, אני בבית חדש, עברתי כאן לפני שבועיים. יש לי קצת בעיות באינטרנט. בכל מקרה, אתם שומעים, מה ש... כמה הערות. מה שאהוד עשה, הזכיר לי את שלום הגליל, תקף את החיים אחרי הקרבות. אבל אני אדבר על שני אספקטים קצת שונים ממה שדיברו במפגש הראשון שלא הייתי, לא שמעתי במפגש הזה, אספקט שונה לחלוטין. אני לא הייתי בחזית, בחזית הקרבות, אני הייתי יותר בסיוע בכל חילות צה"ל. על מה אני מדבר? הייתי בסדיר, הייתי בחיל האוויר, בסדיר הייתי בחיל האוויר, במילואים עברתי ליחידה של חיל הנדסה, ליחידה מיוחדת שנקראת צילום פצצות. עברתי קורס מזורז איזה שנה לפני מלחמת יום כיפורים, ולמדתי על כל חימוש, כל מזרח התיכון וכל חילות האויב, ומה שיש לנו בצבא. פעם שנה שאני נכנס למצב של חימוש, לומד חבלה, מיקוש, מלכוד, והתייחסו אליי בתור מהנדס אלקטרוניקה שיכול לסייע במלכודים, וכטכנאי לשעבר של אלקטרוניקה, להתעסק במלכודים. מצבים מאוד קשים. ביום כיפור שלחו אותי אחרי מספר ימי קרבות של ימי הקרבות, והתחילו כבר על מני בשלב הבלימה, שלחו אותי עם הצוות לכיוון הגולן. הגעתי לנפח, אין לי מצגת, אני רק מדבר בלי מצגת. הגעתי לנפח, ויש לנו משימות, משימות שהיו חילוץ כל מיני טנקים, כל מיני תחמושת שלא התפוצצה, היינו צריכים על יחידות חיל, ופעלנו בכמה גזרות באירועים, בחוויות האישיות שלי, אני מדבר קצר, כי כנראה שאין לי זמן לדבר, נכון, 10 דקות דיברנו, היו לי חוויות קצת קשות שם, המשימות, כי אנחנו זינבנו אחרי כל הקרב הבלימה שכמה ראינו את כל הטולרים, טנקים וכו', ונכנסנו לתוך הכלים הפגועים. ראיתי שם זוועות, ראיתי שם אנשים שרופים שלא ידעתי אם הם סורים או משלנו. כל פעם שראיתי גוויות וכו', קראתי לחבר'ה שהוציאו אותם משם, וחלקי הצלמות וכו'. זה היה אחרי הקרבות. אז מבחינה זו, זו התמונה הטראומטית שיש לי מלחמת יום כיפור. דברים נוספים שראיתי שם זה טנדרים עם גופות, אשר מבצבץ, מאחורי הטנדרים מבצבצים נעלי צנחנים אדומות, וכולם גופות אחד אחרי השני. זה גם זוועה, אני בא מחיל האוויר, לא הייתי בקרבות, ולכן זה הטראומות שחוויתי בגולן. דבר נוסף, נשלחנו לתל פארס, הוזכר כאן כמה פעמים תל פארס, על ציר הנפט, מציר הנפט פגשנו את כל הטולר עם טנקים שרופים, והלכנו לכיוון תל פארס כדי לסייע. בדרך קיבלנו הפצצה, היינו מטובחים, ביקשתי מהקצין שלנו, תשמע, אנחנו מטובחים, אנחנו לא בחירום, לגמרי אנחנו יכולים לרדת את התעלה. לא הסכים, ביקוחים, אמרתי כל הצוות, אנחנו יורדים לתעלה, ובתור רגע חטפנו הפצצה, אני עם מצלמה, כמו שלאהודה יש המצלמה כתובה, אבל אני צילמתי צילום אחד שפוצץ לידינו, בגלל שהיינו בתעלה ניצלנו. הייתי על רכב של 250 קילו, חומר נפץ, וזה מה שהסיבה העיקרית שאמרתי למפקד, אנחנו, לסגם שלנו, חייבים לעצור, אנחנו עם רכב שאנחנו, אם אנחנו מתפוצצים אפילו לא ימצאו חלקים מאיתנו.
זה החלק הראשון. החלק השני, חזרתי אחרי מספר שבועות לרפאל, ומשם קיבלתי למשימה שקשורה למלחמת יום כיפורים. נערכו מקוד כל המחדלים של מלחמת יום כיפורים, במיוחד לפענח את מערכות השלל, הסוללות, הטילים של הרוסים שהיו בידי המצרים. הייתי במקם בלמידה לברפאל, והתעסקתי בלוחמה אליטרונית, בהקמת מקמים, ולכן קיבלתי את השלל, אני אדבר קצת יותר מהר ולא אקצר, אני אעשה לקצר, קיבלתי את ה-SA3, זה קשור קצת, זה מה קיבלתי עוד בהמשך, אני אסביר איך. את ה-SA3 כשלל, והמטרה הייתה לפענח, לחקור, לתרגם את כל החומר הרוסי שהיה בידי, עם תרגמים רוסים שהגיעו אליי, טכנאים וכו', ונאכלנו על כל סוללות הטילים, ה-SA3 שהובאה לרפאל, ושם עסקתי בזה, ואנחנו, את ה-SA3D, אנחנו התחלנו להפעיל את המערכת. האמריקאים, בגלל כל המתח שלהם במזרח אירופה, ביקשה הסוללה אליהם. והעברנו את הסוללה ה-SA3 אליהם, אחרי כחקור, ופענוח כל הקרביים של ה-SA3, ואני מדבר יותר על חנוכת תדרים, הקבצת תדרים, מה שגרם לפי דעתי האישית, למחדל הכי גדול שמוכרים את יום הכיפורים, אי-ידיעת אלנין על SA3, SA6, SA12, SA8, במלחמת יום כיפורים. חטפנו שם, חיל האוויר חטף רבע עד שליש, דיברתי על הנושא הזה, רבע עד שליש. נפל, זה היה מדל הכי גדול של מלחמת יום כיפורים, שראוי לחקר עד הסוף, בגלל חוסר אלנין ואופוריה ממלחמת ששת הימים. לא היו שום כלי חסימה על מספר מטוסים, לא היה למד א', לא הייתה הגנה עליהם, והם פשוט התאבדו. זה מה שקרה, אני חושב, למטי, שהיה הסקיוק, הוא הגיע עם הסקיוק, ללא שום חסימות, חוץ מאולי מוץ. על הפורנסים היו מתקדמים יותר, והיה להם כבר כמה כלים של חסימות, ואת זה תחקרנו, ה-SA3, ומיד צוותים ברפאל החלו לארגן צוותים ללוחמה אלקטרונית נגד ה-SA3, כי לא ידענו מה יקרה, אם תהיה מלחמת התשה, אחרי מלחמת יום כיפור. עבדנו שם ימים ולילות ברפאל, היינו ישנים ברפאל, ופענחנו את כל הנושא. האמריקאים, אני אקצר, האמריקאים לקחו את ה-SA3, וזה, אף פעם לא דיברתי על זה, ואני לא יודע אם זה היה סודי אז, ויצרו מערכת וירטואלית שלהם, אבל פיזית, בנו, והחזירו לנו מערכת ה-SA3 עובדת. לקחו את ה-SA3 לכיוון מזרח אירופה, כדי שיהיה להם את הבעיה הגושית עם מזרח אירופה, מלחמה הקרה. ה-SA3 שהובא מארצות הברית, אנחנו העברנו אותו לבסיס ניסויים בדרום, ושם גם קיבלתי את המשימה להיות איש הערף והמפעיל במערכת של ה-SA3. ה-SA3 דמה שרוכב לידי אמריקאים, רכיבים אמריקאים, ורכבנו את זה בשדה הניסויים. המטרה הייתה לאמן את כל מטוסי חיל האוויר על הסוללה הזו שהייתה לנו שם. וזה מה שעשינו. טסו מדי יום מטוסי חיל האוויר מעלינו, ואנחנו היינו מנסים לפגוע בהם, הם היו מפעילים את מערכות החסימה שרפאל באותם זמנים התחילו לייצר על המטוסים, וכך כל, אני חושב שכל, רוב מטוסי חיל האוויר טסו בתקופה שהייתי שם. זה מבחינת ה-SA3. הפעלתי גם את ה-SA12, קיבלנו שלל. עכשיו, קוריוס קטן, אני אולי מדבר מהר, קוריוס קטן, מערכות השלל, אלו, היחידה שהביאה אותם מהגדה המערבית, שחלק מכם ראיתי שהם נמצאו שם, הכי הצעיר שהיה בצבא הקבע חיל אוויר, איש מודיעין, טס מעל מזרח התיכון בנושאי מודיעין, נשלח לגדה המערבית להביא את מערכות השלל, ויש לי המון צילומים שלו, שבהם גם טילי SA3, 6 ו-8, שהוא הצטלם איתם, והוא העביר, הוא ראיתי כמה צילומים, והעבירו כמה מערכות אליה. SA3 הוא עבר מהיחידה של אחי, כמו שהיה שם קשר אחד עם שפגשת אחיד בקרב, עם המסוקים, אני גם פגשתי את הנושא של אחי, אחר כך גיליתי זה אחרי המלחמה. לימי, אחי גם משתמש, הוא סיפר את הסיפור שלו, אני אעבור קצת לאחי, שלמה, הוא היה במודיעין והתעסק גם ברמד א' ובחסימות של סוללות הטילים בגדה, כאשר אנחנו תקפנו ביום הראשון. הוא אמר שזה היה, הם התמקמו בטסה שם, אני אפילו לא יודע איפה זה בדיוק, זה בסיני באיזשהו מקום, והתמקמו וחסמו את מערכות הטילים המצריות. ניסו לחסום. אני יודע מעכשיו, מהתוצאות שאני שמעתי ממנו ועוד כמה קוריוזים,
שהחסימות לא עבדו טוב, והייתה שם מערכת רוסית שלמה של מהנדסים שישבו בסוללות ומאחוריהם, וקלטו את כל החסימות שלנו. הוא מספר לי שלימים, באחד הקרוזים, וזה קוריוז מאוד נחמד, הוא התחיל לשוחח עם, והתברר שזה מהנדס רוסי שישב בחלק המצרי. זאת אומרת, הוא ישב בטסה בחסימות הישראליות, והוא ישב שם וקלט אותנו, הוא אמר, קלטתי אתכם, הוא סיפר לו את זה, קלטתי אתכם, ושיבשנו אתכם, ולפעמים נתנו לכם להבין שאתם מצליחים ולא מצליחים, ולכן היו לכם המון עבדות. זה מה שהיה. שאלתם יש לו קשר, עדיין אין לו קשר עם המחור הזה, עם המהנדס הרוסי, אבל זה היה מאוד נחמד לשמוע שמצד השני, והמהנדס הרוסי הוסיף לו, אומר, אנחנו מנסים ללמוד את המערכות החסימה האמריקאיות שיש ברשותכם, כדי להעביר את זה למזרח אירופה. והאמריקאים השתמשו בנו, כדי שהמערכות החסימה שלנו ללמוד על החסימות, SA3 וכו', וכדי שוב פעם, מזרח אירופה. זאת אומרת, מלחמת הגושים עברה, למלחמה ותעלה. זאת אומרת, כל הגושים למדו שם, על פי הקרבות שם למדו, ולקבל ניסיון בשנת 73. זה אחד הסיפורים. לגבי מתי, דיברתי עם מתי על הנושא, שרשת כאן אם הוא יודע איזה טיל שהפיל אותו. לפי מה שאני חושב, שרוב המטוסים נפלו על ידי SA3, שזה סוללת טילים נייחת, SA6 כבר ניידת, SA8 יותר מתקדמת, ונראה לי שהוא פעל. יש לי עכשיו צילומים, צילומים של ה-SA3, את הסוללה צילמתי, אבל זה צילומים בודים, לא סתם זה מצגת. אם אתם מעוניינים לראות, אני יכול להראות לכם את זה. ואני חושב שהוא פעל, זאת אומרת, יש לי הסברה שהוא פעל על ידי SA3, זה מה שאני חושב. רק לא עשו תחקור, אז הם לא יודעים את הנושא. לא ברור למה עושה. מה עוד אני יכול לספר? עבדתי גם על SA12, זה היה מקם קרקעי לסיוע של SA3, כך שהיה לי קצת קשר, כל הקשר למלחמת כיפור, אבל דרך רפאל. זהו, ב-79 כבר עזבתי ויצאתי לשבתון, ולכן אני חושב שהסוללה, לא יודע אם היא קיימת היום ברפאל, אבל אני לא בעניינים. זה הסיפור האישי שלי, והקשר שלי לכיפור, בגולן וברפאל. יעקב, אולי אני אציג תמונות, אני אראה לכם את SA3. יעקב. שומע. אתם קיבלתם גם קרונות פיקוד או רק את הטילים? קרונות פיקוד, קרונות פיקוד. את הטיל אני לא ראיתי. קיבלנו את קרונות הפיקוד ואני אראה להציג לך, אני אנסה לבוא לטיים שירים ושיר סקרים. מוישה, היה מספיק דברים. מעניין מאוד. מה שיפה היה ברפאל, שתוך כדי מלחמה... לא מצליח לעבור. כמה פתרונות ל-SA3. למה לא מצליח לעבור? תעזוב, אם אתה לא יודע לעשות את זה, תעזוב את זה. לא מצליח. יש לי אינטרנט מאוד חלש, כן? יש לי נקודה אחת. תעזוב את זה. זה לא חשוב. שמוליק רצה להגיד משהו. כן, אני אגיד לכם משהו. דיברתם על הכיבוש של החרמון הישראלי. לפני איזה 8 שנים, הכרתי מדען בשם וויטק גוטובסקי. השם הוא מאוד מעניין, מוצא פולני. לימים הוא היה בפולין, למד, כנראה ברח מפולין, הגיע לאוסטרליה, והיה שם, מי שמכיר, יש להם את החברה הגדולה מאוד שנקראת CSIRI, שזה Commonwealth, אם אני לא טועה, Science Industrial Research Organization. זה באמת ארגון מאוד מאוד רציני, בינלאומי. דרך אגב, הוא המציא את, דרך אגב, את השטרות מחומר פלסטי שאנחנו משתמשים, הוא מצא שם באוסטרליה. וב-2014 הוא הכיר אותנו, אני חושב שחנה הכירה אותו, והוא היה מאוד מאוד, הוא התחיל להתקרב אלינו יותר מדי. ואני לא הבנתי מה קורה פה. שם פולני נמצא באוסטרליה. ב-2014 היה כנס בישראל והוא הגיע, ואני שואל, וקוראים לו וויטק, הייתי קורא לו בשם הפרטי שלו, וויטק, אז הוא הגיע, אמר, תשמע, אחרי הכנס, אני רוצה לעשות טיול בישראל. אמרתי, אוקיי, בסדר, נו, תעשה. אבל אני במיוחד רוצה להגיע לרמה הסורית. אמרתי, וויטק, מה יש לך ברמה? אני חייב להגיע לשם. טוב, נסעתי איתו לרמה, הגענו למסדה,
ואני רואה שהבחור מכיר כל תלולית שם. אז אני אומר לו, וויטק, how come? What's happening? What happened on, in Syria? אז הוא מספר לי שהוא היה פולני, שהיה התגייס לצבא הרוסי, והיה ביחידת מודיעין, ובמלחמת יום כיפור, לרוסים הייתה יחידת מודיעין שישבה ברמה, וכנראה דיווחה ועשתה את כל הפעולות האלה, ותשמע, since then, I really like the Israelis. מה התברר לי? התברר לי שהוא כקצין מודיעין רוסי, צפה על כל הקרב של כיבוש החרמון הישראלי, והוא אומר, המעשה הגבורה שהיו שם, והנחישות שהייתה שם, השפיע עליי עד היום. ומאז הוא אומר לי, שהוא נוצרי, שהוא לא בכלל, אני אוהב את הישראלים. ואמרתי לו, וויטק, אז למה לא אמרת לי את זה כל הזמן? הוא אומר, חששתי ממך. הוא אומר, אני יודע שהיית ברפאל וכו' וכו', חששתי ממך, אבל אחרי שאני התקרבתי אליך, אני מעיז לספר לך, ואחר כך הלכנו לשתות, אז הוא סיפר לי כל מיני דברים. הוא היה במשך שנה וחצי בסוריה, ביחידת מודיעין רוסית. ושאלתי אותו, נו, אז מה קרה במלחמה? הוא אומר, ראינו שם כל המלחמה, ברגע שנהרגו שניים, כנראה בהפצצה ישראלית או משהו כזה, לקחו את כולם, החזירו אותם לדמשק, ומדמשק חזרה לרוסים. יש לי איזה הערה נוספת, אוקיי? היות ולפי דעתי המחדל הגדול ביותר זה הידיעת אלינט, מה שנקרא, הידיעה על כל הטילים, סוללות הטילים של האויבים, סורים והמצרים, אני חושב שגם היום, אני לא יודע מה קורה, אולי ויינר על חבי יודע יותר ממני היום, SA-300 ו-SA-400 מאוד מדהיגים אותנו, כי במלחמה הבאה, אם תפרוץ נגד איראן, אולי נגד טורקיה, אני לא יודע, נגד איראן, יש להם את ה-300 ו-400, והם עשו גם מערכות דמוי 300 ו-400. האם יש לנו אלינק? האם יש לנו כבר מערכות חסימה? האם יש לנו כבר למד א'? לא ידוע לי, וזה יכול להיות המחדל הבא של ישראל, אם הם לא יהיו ערוכים לפני קרב עם איראן, בנושא ה-SA-300 ו-SA-400. יעקב, מה עשו עם הקרון שהביאו ממצרים בשנת 70 עם המסוקים סיירת צנחנים? זה היה קרון, פיקוד ורדאר של SA-3. לא, זה לא היה SA-3. זה היה SA-3. SA-3. SA-2 היה לנו מששת הימים כבר. נכון, SA-2. ואני אומר לך, זה היה SA-3 שהביאו גם את קרון הפיקוד וגם את המקם. נכון, הביאו את קרון הפיקוד, ואני עבדתי על קרון הפיקוד ופענחתי את זה עם הדסים, עם חבר מרוסים, תרגמנו את הכל לרוסית, תרגמנו לאנגלית, אמריקאים ביקשו מאיתנו, פענחנו את כל מערכות הארץ, למדנו על כל התדרים והקפצות התדרים שלהם, ומיד נתנו הנחיות עם כל צוותי על המדע לרפאל להכין נגד, זה מה שקרה, התחלנו לקבל ביטחון. ה-SA-3, היה לנו גם ה-SA-12, שאמרתי לכם שגם עבדתי עליו, אני חושב שהיו עוד כמה כלים. אחי שהיה אחרי, ביחידה שהביאה לשלל, אמר שצנחנים בגדה המערבית היו מגיעים לסוללת טילים שמזנחה, כל החיילים ברחו שם, מכניסים רימונים, מפוצצים את המערכות. וזה היה מחדל מאוד גדול שהם פוצצו לנו המון מערכות שרצינו ללמוד עליהן. אולי גם... זו הייתה פקודה של אריק שרון. מה? להשמיד, הייתה פקודה של אריק שרון להשמיד את כל... עם מתקני המקם של הסוללות טילים, שלא יהיה סיכוי שיפגעו בחיל אוויר. הפקודה הישירה. נכון, מה שלא פגענו זה בגנרטורים, כי לקחנו אותם אלינו לעשות חשמל בסואץ. יפה. כי אולי את המערכות... וואלה, הייתם יכולים לקחת האנטנה ולעשות מיקרוגל. או מיקרוגל, כן. מה, לחמם את הביצים בזמן המקלחת, אתה אומר. כן, כן, לבשל אותי. אנחנו צריכים להיות ערוכים. דוד, אני מצטער להפריע. למבצע הזה קראו תרנגול 53, המקם היה מקם פי 12. רציתי להשיב. מקם פי 12 של מי? כדי שלא יתווכחו איתך, זה אכן היה פי 12.
נו, מה זה פי 12? של מה? של איזה כלי? פי 12 זה מקם בקרה של חצי כדור, שתפקידו זיהוי מאוד ארוך טווח של מטוסים וטילים. מצא את התמונה. זה לא היה SA3 בכל זאת. ממש לא. רגע, רואים? אני הצלחתי להפעיל. זה SA3. טילים מיום כיפורים, צילום מיום כיפורים. יאללה, תיכנס לפי 12. ואחי, אחי עומד יד ה-SA3 בגדה המערבית מול טיל SA3. אני לא ראיתי את טילו, אני לא ראיתי את זה שהגיע לארץ. וצילום נוסף, זה מערכת טילים גם, מערכת SA נוספת. רגע, זהו, אין לי כאן את הצילום. אוקיי, בסדר, זהו. אוקיי, תפסיק את השאר. אני מפסיק. תודה למי שדיבר עד עכשיו. וואו. יש בין אלה שעשיתי איתם סבב שאמרו שאולי יש להם משהו לספר, רצון כן לחלק את מה שהם רצו? מה? אולי לא נכנסה. אוקיי. אז המילה או שתיים אז בקצרה לגבי הדברים שנאמרו פה, אז הפרספקטיבה שלי הייתה שאני הוצבתי לשירות ברפאל, שירות חובה, אחרי התעודה, אחרי הלימודים, בקיץ 72, והתחלתי ללמוד איך חיים כמהנדס, והחוויה שקשורה פה זה שבערך באביב 73, אני הייתי חלק מפרויקט דווקא שניסה להתמודד בהסתכלות קדימה על הבעיה הזאת של התקיפה, תקיפה מרחוק, תקיפה מנגד, כדי למנוע סיכון של המטוסים, ובמשרד של הפרויקט, באפריל, פחות או יותר, פסח 73, דובר על SA6. כלומר, הדבר הזה, ה-SA6 הזה, לפחות מבחינת החשש ממנו ומבחינת התכונות שיש לו, כדי שמולו אפשר יהיה לפתח מערכת תקיפה שתתקוף אותו בלי לסכן את המטוסים, אז עסקו בזה. עסקו בזה כבר כמה שנים קודם עם פרויקט שבסופו של דבר היה הפופאי, אבל באמצע 73 או באביב 73 דווקא הוחלט שהפופאי זה פרויקט ארוך טווח מדי, ולכן נכנסו לפרויקט חירום, מי שמכיר זה נקרא אז תדמית, והפרויקט הזה כמובן בחצי שנה לא הספיקו, אבל בשנה וחצי לקראת האירועים באוקטובר 74, שכמעט פרצה המלחמה פעם שנייה, אז כבר היו כמה אתגרים של הפרויקט הזה שעמדו להיות מוכנים כדי להתמודד עם טילי הקרקע אוויר, וכמה שנים אחרי זה, בשנת 82, הפרויקט הזה היה לו חלק ענק בהצלחה של הגברת מערך הטילים הסורי בלבנון. אז זה צד אחד של ההיבט של ידיעה מראש שבכל זאת הייתה, והערכות מסוימת נעשתה. כמובן, אני הייתי שם פיון מאוד קטן. אבל כתוצאה מזה שהתעסקנו באותה מערכת של אותו פרויקט חירום שהיה מבוסס על איזשהו ציוד אמריקאי מווייטנאם, שנעשה לו השבחה מאוד משמעותית, זאת הייתה התוכנית וזה בסוף התקיים, אז ראש הפרויקט דאז, דוקטור צבי מאירי, עם חלק מהאנשים אולי שמע והכיר, בטח קובי הכיר, והוא לקח אותי במרכאות, שם אותי על טנדר עם עוד טכנאי, ועם כל הניירת והקופסאות הפעלה שהתחלנו להתעסק איתם באותו פרויקט, שלח אותי לתל נוף, שלח אותנו לתל נוף, ובתל נוף עסקנו שם, היו זרוקים איזה 100 יחידות של אותה מערכת אמריקאית, שהגיעה כחלק מהתהליכים של הרכש במלחמת ההתשה, אבל אף אחד ברמה האופרטיבית לא ידע מה לעשות איתם. היו 100 ארגזים זרוקים בשטח, אז במשך שבועיים שלושה, הטכנאי ואני, השמשנו את זה,
והשתמשו בזה בסקיוקים, שבטח מתי יודע, שהיו סקיוקים שלא היה להם כלום אליהם, אלא רק הסתובבו וזרקו מוץ, אז היות שזה היה המערכת של הנייבי, והסקיוק הוא מטוס של הנייבי, אז הם השתמשו בזה, בהצלחה די מוגבלת, לא בגלל שהטייסים לא היו טובים, אלא בגלל שהמערכת הייתה מאוד מוגבלת לפני השדרוג שנעשה לה. אבל עוד דבר אחד שחוויתי בטרנוף, ומערכת מקבילה שהייתה מיועדת לפנטומים, וניסו להשתמש בה בתקיפות של הקשרים. ואנשים, הטייסים, חרפו את נפשם ממש, כי זה מערכות שבאמת נכנסו לאזור מוקד טילים, זרקו את החימוש הזה והוא לא התפוצץ. בדיעבד התברר שהמרומים פשוט לא פעלו. אז זה היה דבר נורא. זה איזושהי תמונת מצב כזאת שאני זוכר מהם. תודה רבה. אם אין עוד הערות או שאלות, תודה, הערב היה מעניין. רגע, ראיתי פה איזה צ'אט, מה זה היה? רק שנייה. זה היה ברור, חשבתי. אני בינתיים, עד שאתה מחפש, אני אברך את ימי היום הולדת של הבנות, כי של הגברים אני לא יודעת, אז פתחה את היום הולדת. נעמי סוגרת ב-25 באוקטובר, אז שיהיה מזל טוב לכולם, יש גם גברים שיש להם יום הולדת. אסתר, לא שומעים אותך. אני אמרתי שמזל טוב ליונה שהיה לה יום הולדת בראשון לאוקטובר, וב-25 באוקטובר יהיה לנעמי. אני שאלתי אם יש גברים שיש להם יום הולדת באוקטובר. הם בודקים את זה עכשיו. תודה לכל מי שדיבר, וסליחה שלא הייתי בהתחלה. היה מאוד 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 מרשים. ביי. ממש מעניין. היי, חג שמח. כל מי שמתכנן הקפות, אז שיקיף מחר בהפגנות. זה חשוב מאוד. זה לא חשוב, אתה יכול לעשות גם הקפות, רק אל תנשק את הפרוך, את המעיל של ספר התורה. אני לא אנשק כלום, אני אסתובב עם הדגל השחור ועם השלטים, וזה המקום להיות בהקפות ולא בשום מקום אחר. מחר גם יזכור. ביי ביי. ביי ביי.